מולקולות, זאת אומרת, באופן כללי, מה שהתחום המחקר שלנו מתעסק באינטראקציות בין מולקולות לאור. אוקיי? אז אור אנחנו מכירים, מולקולות זה משהו כזה, אוקיי? מסובך. אוקיי, עכשיו אם אני מדבר על אינטראקציות בין מולקולות לאור, אז בדרך כלל אנחנו מדברים על מולקולות שבולעות או פולטות אור, וספציפית מה שאנחנו מתעסקים, זה לא מוגבל דווקא לזה, זה למולקולות שבולעות או פולטות אור בתחום הנראה. אוקיי? ובגדול אפשר להגיד שכמעט כל הצבעים שאנחנו רואים מסביבנו בטבע, באים ממולקולות מהמשפחה מאוד מאוד גדולה הזאת. אוקיי? ושוב, מולקולות שעושות אינטראקציה מאוד, בצורה מאוד יעילה עם קרינה בתחום הנראה. אוקיי? אבל לא רק. אוקיי, אז כמו שאמרתי, אטום אחד יותר מדי זה אטום מימן, זה מולקולות H2. פה סוג המולקולות האלה שאנחנו עובדים איתן, מה שנקרא מולקולות אורגניות, מולקולות צבע אורגניות, זה בדרך כלל מולקולות מאוד גדולות, אוקיי, מאוד מסובכות עם המון המון אטומים והמון דרגות חופש. אוקיי, זה הופך את היצור הזה למשהו די מורכב לנתח בצורה מלאה מבחינה תיאורטית. אנחנו עדיין מנסים להבין, או אפשר לפתח הבנה מאוד טובה למה שהולך בפנים. עכשיו, אותן מולקולות, כמו שאמרתי, מאוד מאוד נפוצות בטבע. אנחנו, לא אני, אבל יש אצלנו אנשים שיודעים לסנטז מולקולות כאלה בצורה קצת אחרת, זאת אומרת, להכין מולקולות שלא נמצאות בטבע. ובגדול, כמו שאמרתי, זו משפחה מאוד גדולה של חומרים, שיש להם, עוד פעם, הם בולעות אור בדרך כלל באיזושהי אנרגיה מסוימת, באיזשהו אורך גל מסוים, ובגלל זה בעצם יש להם, יכול להיות להם הרבה מאוד צבעים שונים, אוקיי? בהתאם לרמות האנרגיה של האלקטרונים באותה מולקולה. אוקיי? אז הם בולעות אור ובגלל זה אנחנו רואים צבעים. מצד שני, המולקולות האלה, גם הרבה פעמים, אם עוררתי מולקולה כזאת, אז היא יכולה לחזור חזרה למצב היסוד דרך פליטה של פוטון, מה שאנחנו קוראים פלורסנציה. אוקיי? אז כל החומרים הפלורסנטיים זה בעצם, יש המון מולקולות פלורסנטיות שגם פולטות אור, לא רק בולעות אותו. אוקיי, אני רק ככה אגיד בדרך אגב, שבעצם היום בסמארטפונים, אני חושב, כן, היום כבר בסמארטפונים של כולנו, במסך יש פיקסלים, נכון? בתוך הפיקסלים האלה יש מולקולות מאותה משפחה, אוקיי? שהם אלה, הם בעצם האובייקטים שפולטים את האור שיוצא מהפיקסל. אוקיי, אז כשאנשים מדברים על OLED, אוקיי, שמעתם OLED, AMOLED, אז ה-O שם, אוקיי, עומד בשביל אורגניק. אוקיי, אנחנו מדברים על אורגניק לייט אמיטינג דיוד. במקום החומרים הסטנדרטיים, סיליקון, מוליכים למחצה אחרים, משתמשים בחומרים אורגניים כמקורות אור. אוקיי? אז זה תהליך אחד שיכול לקרות בחומרים כאלה. התהליך אולי הכי חשוב בעולם, זה מה שנקרא פוטוסינתזה. אוקיי? פוטוסינתזה, יש בעלים של הצמחים, יש מולקולות כלורופיל, אוקיי? גם מולקולות אוקיי, דומות לזה, משהו קצת אחר, אבל רעיון דומה, אוקיי? שבולדות את הקרינה של השמש, אוקיי? בולעות את האנרגיה הזאת, ועם האנרגיה הזאת עכשיו מותנה תהליך כימי שהוא מאוד מאוד מורכב, אוקיי? אבל בסופו של דבר אנחנו לוקחים את האנרגיה של השמש והופכים אותה לאנרגיה כימית, שאחר כך הצמח גודל ממנה, ומי שאוכל אותו גודל ממנה, ואנחנו אוכלים אותו. אז בעצם הכלורופילים האלה והתהליך של האינטראקציה של הכלורופילים עם האור, זה בעצם היסוד לכל החיים על פני כדור הארץ. אוקיי, אז פוטוסינתזה זה דוגמה לתהליך, מה שנקרא תהליך פוטוכימי. אוקיי, זה כימיה, תהליך כימי שמותנע על ידי אור. אוקיי, מאוד חשוב. אמרתי שיש אוקיי, מקורות אור, שבעצם מה קורה שם בפיקסלים האלה, אנחנו מכניסים מטענים, מעבירים איזשהו זרם דרך המולקולות ומקבלים החוצה פוטונים. אוקיי? אפשר גם להשתמש בחומרים האלה בשביל לקבל את התהליך ההפוך. זאת אומרת, בלעתי את הקרינה של השמש, ועכשיו אני מייצר מזה אלקטרונים וחורים ומשתמש בהם בשביל לדחוף איזשהו זרם, זאת אומרת, אני משתמש בזה בשביל להפוך את האנרגיה של השמש לחשמל. אוקיי? זה כל התחום שנקרא פוטו-וולטאיקס, אוקיי? או אורגניק פוטו-וולטאיקס, גם מאוד מאוד חזק המעבר, או לפחות חלקית, ניסיון למעבר מסמי-קונדקטורס קלאסיים לחומרים מהמשפחה הזאת. אוקיי? יש להם הרבה מאוד יתרונות. כן, אז זה מה שאמרתי, אלקטרולומינסנס, זה בדיוק, אני מכניס חשמל, מקבל אור,
ובעצם הטבע, כמו שאמרתי, משתמש בחומרים כאלה כבר מיליארדי שנה, אז מוצאים הרבה מאוד יצורים, בעיקר בים, אבל גחליליות למשל גם. זה, מה קורה שם? יש לי איזשהו תהליך כימי, אוקיי? בין מולקולות שונות, אוקיי? והתהליך הכימי הזה בסופו של דבר משאיר אותי עם מולקולת צבע כזאת במצב מעורר. אוקיי? וברגע שאני הגעתי למצב המעורר הזה, עכשיו אני יכול לחזור למצב היסוד על ידי פליטה של פוטונים. אוקיי? אז הרבה מאוד חרקים ויצורים ימיים בעצם משתמשים בזה בשביל, לא יודע, אנחנו לא יודעים מה, לא יודע מה הם עושים זה, אבל הם מהירים, זה יפה, נכון? אוקיי, זה תהליך שנקרא קמילומינסנס. תהליך כימי שמסתיים בסופו של דבר בפליטה של אור. אוקיי, זה חומרים מאוד מאוד מעניינים, מאוד חשובים, גם בטבע וגם לנו. אוקיי, עכשיו מה שאולי חשוב להדגיש בכל הדבר הזה, שבעצם התפקוד, אוקיי, הפונקציונליות של אותם חומרים, אוקיי, מה הם עושים, איך הם בולים אור, איך הם פולטים אור, מה התהליך הכימי שקורה בעקבות הבליעה של החום, של האור, כל הפונקציונליות הזאת בעצם מוגדרת ברמה עמוקה על ידי רמות האנרגיה של החומר הזה, אבל אותן רמות אנרגיה בעצם תלויות במבנה הכימי של המולקולה. אוקיי? זאת אומרת, איזה מין אטומים יש לי פה בפנים, אוקיי? ובמבנה של המולקולה, זאת אומרת, איך האטומים האלה מסודרים במרחב. אוקיי? איך הם מרכיבים, מה הצורה של המולקולה הזאת. אוקיי? בעצם כל האינפורמציה היא יושבת בדבר הזה. וזה אומר שאם אני לוקח איזשהו חומר כזה והוא עושה איזשהו תהליך, ואולי לא בדיוק כמו שאני רוצה, אלא אולי ביעילות יותר ביעילות נמוכה, או אולי הפליטה היא לא באורך גל שאני רוצה, אלא קצת מוזזת, אני הייתי רוצה להזיז את זה. בגדול, התהליך הסטנדרטי שאנשים עושים, אני רוצה לשנות את התכונות של החומר, אז כנס למעבדה, תסנטז מולקולה דומה אבל קצת אחרת, ואולי המולקולה החדשה הזאת תעשה את מה שאנחנו רוצים. אוקיי? וכמו שאמרתי, אין לי מושג איך לעשות את זה, אבל יש אנשים שכן. אוקיי? דבר שני שחשוב להדגיש פה זה בעצם, אנחנו אומרים, כל מה שקורה פה, כל התהליכים שקורים בפנים, אוקיי? מה שיש לנו זה בעצם, יש לי את המולקולה עם רמות האנרגיה שלה, אוקיי? יש לי מצב יסוד, מצב מעורר ראשון, שני, אולי הרבה מעל. אוקיי? וכשאנחנו מאירים את כשמגיע האור, אז בעצם המולקולה הזאת בולעת את הפוטונים, אוקיי? את אותם פוטונים שמתאימים לקווי הבליעה, למעברים האלקטרונים באותה מולקולה. אוקיי? וברגע שהמולקולה בלעה את הפוטון, אז בעצם האלקטרונים קופצים לאיזושהי רמה מעוררת אחרת. ומשם ממשיך איך שהתהליך ממשיך, תלוי מאוד, תלוי איזה תהליך קורה. אוקיי? אבל בעצם התפקיד או האינטראקציה כאן בין האור לבין החומר, זה שהאור בעצם מעביר אותי מרמת יסוד לרמה מעוררת. אוקיי? או מעביר אותי בין רמות מולקולריות שונות. אוקיי? מה שזה אומר לי זה שבעצם, או אם אני חושב על זה, אוקיי, אז יש לי את המולקולה, בא הפוטון, אוקיי? הם לא קשורים אחד לשני, לאיזשהו זמן קצר, הפוטון נבלע במולקולה, אוקיי? הוא פגע בה, אוקיי? התהליך הבליעה הזה הוא לוקח בערך 2 פמטוסקנד, אוקיי? פמטוסקנד זה 10 במינוס 15 שניות, אוקיי? זה לוקח משהו מחזור או שניים של השדה האלקטרומגנטי, והפוטון כבר נבלע בפנים, וברגע שזה קרה, הפוטון נעלם, אוקיי? זאת אומרת, הוא יצא מהמשחק, והמולקולה הגיעה למצב היסוד, אבל היא שוכחת מה היה קודם. אוקיי? זאת אומרת, היא שכחה שהיה שם פוטון, הפוטון כבר לא רלוונטי. אותו דבר אם אני מסתכל על תהליך פליטה. אוקיי? אני מתחיל עם מולקולה מעוררת, יורדת למצב היסוד, נפלט לי פוטון, הפוטון הזה עכשיו אף לא לחלל החופשי, אוקיי? והפוטון שוכח שהוא בא מהמולקולה, המולקולה לא יודעת שהיא אי פעם הייתה, או אין לה זיכרון לזה שהיא פלטה את הפוטון הזה והגיעה ממצב היסוד. אז זה בעצם שני אובייקטים, אוקיי? זאת אומרת, הפוטונים והמולקולות, זה שני אובייקטים נפרדים, אוקיי? שני יצורים נפרדים לחלוטין, שעושים אינטראקציה לפרק זמן מאוד מאוד קצר, ואחרי זה אין ביניהם שום קשר. אוקיי, אז זה נקודה שחשוב לזכור, זה תמיד, זה משהו שהוא כללי לכל סוגי האינטראקציה שאנחנו מכירים בין קרינה לחומר. אוקיי, אז אנחנו נחזור לנקודה הזאת טיפה בהמשך. אוקיי, אז עד עכשיו טיפה על המולקולות, רוצה טיפה לדבר קצת על הצד של האור. אוקיי, נעזוב רגע מולקולות בצד, אז זה קצת אופטיקה. או יש תחום שלם שנקרא ננו-אופטיקה, מיקרו-אופטיקה.
שבעצם הרעיון זה שאנחנו יודעים היום לייצר כל מיני מבנים מלאכותיים, אוקיי, שיעשו איזושהי מניפולציה לאור. אוקיי, אז ברור שהדשה גם זה אלמנט, זה משהו שעושה מניפולציה לאור, אבל מה שמיוחד במבנים האלה זה שבעצם אנחנו יכולים בתוך מבנה כזה ללכוד את האור לפרק זמן שיכול להיות מאוד מאוד ארוך. אוקיי, למשל, אם אני כדור כזה של זכוכית, אוקיי, בגודל של כמה עשרות מיקרונים, אוקיי, אתם רואים את רואים, האור מסתובב פה בפנים, אוקיי, הכניסו פנים האור, והאור הזה מסתובב בתוך הכדור, משהו כמו, תלוי קצת בפרמטרים, אבל הרבה מיליוני פעמים לפני שהוא יוצא החוצה. אוקיי? זה דרך אחת ללכוד אור באזור קטן. דרך אחרת, אם אנחנו לוקחים מתכות, אוקיי, או מבנים מתכתיים כאלה, עם שפיצים, ואנחנו שמים אותם מאוד מאוד קרוב אחד לשני, אוקיי? אז אפשר בעצם ללכוד אור, אוקיי? זה השדה האלקטרומגנטי, שלחוד פה בין הטיפים של שני המשולשים האלה, אוקיי, לחוד על אזור של כמה ננומטרים, אוקיי? אוקיי, זה כמו זה. בפיזיקה 2, אני חושב, לומדים מה קורה אם יש לי שפיץ, נכון? אז יש לי ריכוז מאוד גבוה של השדה החשמלי שם. ראיתם? אוקיי, זה מה שנקרא lightning rod effect. אוקיי? אז זה משהו מאוד מאוד דומה, אבל ברמת הננו. אוקיי? צורה אחרת לקבל את הדבר הזה, אנחנו יכולים לקחת כל מיני מבנים, לעשות בהם חורים בצורה מחזורית, ואז האור שאני שולח פה בעצם יש לו החזרות ברג משני הכיוונים. אוקיי? יש לי החזרת ברג מפה, החזרות ברג מפה, אז בעצם האור תפוס פה והולך כאן, מולך בתוך הצ'אנל הזה. אוקיי? אז אני עושה בעצם לאור, אני עושה לו confinement לאזור מאוד מאוד קטן, בדרך קצת אחרת. ננו חלקיקים התחתיים, בעצם גם יש להם את האפקט הזה. אוקיי? זה עובד קצת כמו אנטנה. מה אנטנה עושה? אני אגיד, אם יש לי את המקלט של הרדיו ויש לו אנטנה, אנטנה תופסת את הקרינה, גלי רדיו שמגיעים מרחוק, ובעצם מרכזת אותם לאזור קטן. רעיון דומה, אבל עוד פעם, חלקיקים של עשרות ננומטרים. אז אני מרכז את השדה לאזור מאוד קטן. דרך אחרת לעשות את זה, וזה מה שאנחנו אוהבים הכי הרבה לעשות, כי זה מאוד מאוד פשוט להכין כזה דבר במעבדה. מבנה שעשוי בגדול שתי מרות מכסף, אוקיי? שתי מרות מאוד דקות, שנמצאות במרחק של בערך חצי אורך גל אחת מהשנייה. אוקיי? אז שתי המרות, אם יש לי שתי מרות האלה ואני שם אותן אחת מול השנייה, אז בעצם אני גם דוחס את השדה האלקטרומגנטי לאזור מאוד מאוד קטן, אוקיי? מסקלה של אורך הגל, והוא תפוס בין שתי המרות. אוקיי? אז יש הרבה דרכים לקבל מה שנקרא confinement של שדה אלקטרומגנטי, אנחנו יכולים לשלוט במבנים האלה בצורה טובה. עכשיו, בדרך כלל כשאנחנו עושים את אותו confinement, אז אנחנו מקבלים אפקט מאוד, מאוד מעניין. אוקיי? אז... אוקיי, יש פה איזה חתיכה של משהו. אוקיי, אתם רואים? אני עושים פנס. אוקיי, אתם רואים את הצבע? רואים? אוקיי, רואים? זה קצת גם משתנה. כן, תלוי מאיזה צד אני מסתכל. אוקיי, עכשיו, אתם תצטרכו להאמין לי שהדבר הזה, אוקיי, כמו שאתם רואים, אני לרגע עזבתי את הכימיה, אוקיי? אז הדבר הזה זה ניילון, אוקיי? כמו ניילון כזה שקוף של מטבח, זה ניילון שקוף לגמרי. לגמרי שקוף. אוקיי? למה יש לי צבע? אוקיי? כי בעצם זה לא סתם ניילון, אוקיי? אלא זה הרבה מאוד שכבות מאוד מאוד דקות של כזה ניילון, אוקיי? העובי שלהם רבע אורך גל, שמסודרות במבנה מחזורי מאוד מאוד מסודר. אוקיי? והמבנה הזה, המחזוריות שיש לי שם, בעצם נותנת את הצבע הזה בגלל החזרות ברג. אוקיי? אז חלק מהאור יכול לעבור, חלק לא. אוקיי? אז אני מקבל את הצבע הזה לא בגלל החומר שהשתמשתי בשביל לייצר את הדבר הזה, כי הוא שקוף לגמרי, אלא מתוך המבנה. אוקיי, זה מה שאנחנו קוראים structural color. אוקיי, והstructural color הזה, צבע מבני, אוקיי, זה משהו שאנחנו רואים כל הזמן. אוקיי, אם אני אסתכל על החלקיקים האלה, אוקיי, אנחנו יודעים לסנטז חלקיקים בכל מיני צורות, כל מיני גדלים,
אם אני מסתכל על הפיזור שלהם או על הבליעה שלהם, אני אראה שלכל חלקיק פה יש צבע קצת אחר, למרות שכל החלקיקים האלה עשויים, אם אני זוכר נכון, החלקיקים האלה הם חלקיקים של כסף. אוקיי, אז כולם מכסף, כולם עשויים מאותו חומר בדיוק, אבל הצבע שלהם אחר לגמרי. ולמה הצבע אחר? בגלל שהצורות שלהם שונות. אוקיי, אז זה צבע שבא מתוך המבנה, ביחד עם זה שאנחנו מרכזים את השדה האלקטרומגנטי באיזשהו אזור קטן. אוקיי, אז אותו דבר מקבלים גם בשתי המראות האלה, וזה אני מניח שראיתם פעם. אוקיי, זה אם יש לי טיפה של שמן על שלולית מים, או קצת מים על שלולית שמן. אוקיי, אז גם רואים את הצבעים האלה, והצבעים האלה לא, הם לא מהמים והם לא מהשמן. שנייה. אוקיי, הם באים מזה שיש לי שכבה יחסית עם עובי מוגדר, אוקיי, ובפנים יש לי המון המון החזרות שגורמות להתאבכות בונה בצבעים מסוימים, התאבכות הורסת בצבעים אחרים, ובגלל זה אנחנו מקבלים את הקשת הזאת. אז משהו מאוד מאוד דומה גם קורה במבנה כזה. אוקיי, אז אם אני לוקח את שתי המראות האלה, אחד, אני דוחס את השדה האלקטרומגנטי לאזור קטן, אוקיי, לנפח מאוד מאוד קטן, מסקלה של אורך גל, וביחד כשאני עושה עם זה, אז מתוך אפקטים של התאבכות, אז בעצם השדה שאני מכניס פנימה, זה רק שדה באורך גל ספציפי, שאני יכול לשלוט עליו על ידי הגיאומטריה. אוקיי, אז זה נגיד דיווייס שנראה מאוד פשוט, אבל הוא מאוד מעניין ויש בה הרבה מאוד פיזיקה. אוקיי, אפקט מאוד דומה, רואים גם הרבה מאוד חרקים. אוקיי, הפרפר הזה, אם אני מסתכל, אם מסתכלים במיקרוסקופ אלקטרונים על המבנה של הכנפיים, אז גם רואים פה מבנה מאוד מאוד, מבנה מחזורי, מאוד מסודר. אוקיי? והמבנה הזה, זה מה שנותן לו את הצבע. אוקיי, אז אם אני אקח את הכנף שלו ואני אפורר אותה, אני ארוס את המבנה, הצבע ייעלם. אוקיי? הצבע הזה הוא רק בגלל המבנה. אוקיי? המון המון חרקים ודגים רואים בהם את הדבר הזה. כן. בגדול כן. אוקיי? אז גם אם חלקיקים דיאלקטריים קצת יותר גדולים, אז גם מקבלים אפקט דומה, אבל לא בצורה כל כך מובהקת. גם בדרך כלל זה יקרה באורכי גל שהם, נגיד, באינפרה אדום, אז אנחנו בכלל לא יכולים לראות את זה. אבל חלק מההתנהגות הזאת, חלק עיקרי בהתנהגות הזאת, מגיע מתוך זה שזה מתכת. אוקיי? אז יש לנו המון דברים לעשות, המון דרכים לעשות confinement לשדה אלקטרומגנטי. אוקיי? ואוקיי, אם אני מסתכל ככה על אוקיי, אני חוזר לאינטראקציה בין אור לחומר, אוקיי? אז אני יכול להסתכל ככה מה קורה כשאני הולך ומגדיל את ה-confinement של השדה. אוקיי? אז אם אין לי שום דבר, אז יש לנו בעצם האינטראקציה בין האור לחומר, זה מה שמוכר נגיד חיי היום-יום, אוקיי? זאת אומרת, התהליכים קורים בצורה שאנחנו מכירים אותה כבר המון המון שנים. אוקיי, זה מה שנקרא free space. אוקיי, אבל אם אני לוקח את המולקולות שלי ואני שם אותם פה בין שתי המראות, או קרוב מאוד לחלקיקים האלה, או בכל אחד מהמבנים האלה שעושה confinement לשדה, אני מגדיל את ה-confinement, אוקיי? זאת אומרת, אני דוחס את השדה לאזור קטן. ברגע שאני דוחס את השדה, אז מה קורה לו? זאת אומרת, אם אני לוקח את הקרינה ואני דוחס אותה, אני שומר עליה באזור קטן, אז העוצמה שלה תעלה, נכון? צפיפות האנרגיה תעלה. עוצמה זה צפיפות אנרגיה. אוקיי, אז ברור ש... אוקיי, אם אני נמצא ככה איפשהו פה באמצע, אני מגביר את העוצמה של השדה, אוקיי, את העוצמה של הקרינה, אז כל תהליך כימי שמושרי על ידי האור, אם אני עכשיו העוצמה של האור יותר גדלה, אז אני אגביר את אותם תהליכים כימיים. נכון? אני אגביר את הבליעה, אני אגביר גם את הקצב של התהליכים הפוטוכימיים שנוצרים. קורה גם, בלי להיכנס לזה ממש להסברים, אבל גם אם אני לוקח מולקולות פלורסנטיות, אוקיי? זאת אומרת, לא כאלה שרק בולות אור, אלא גם כאלה שיודעות לפלוט אור, ואני אכניס אותם לתוך כזה מבנה, אז אני יכול להגביר את הקצב את קצב פליטת האור מאותם חומרים. כן. אתה לא צריך אבל לשמת את האורך גל? כן. כן, אז בדרך כלל, כן. אם אני רוצה להשפיע על משהו, אם אני רוצה נגיד להגביר, אוקיי? אז אני צריך לכוון את הרזוננס האופטי הזה, אני צריך לכוון אותו על ידי הגיאומטריה, שיתאים לקו בליעה של אותו חומר. אוקיי? אם אני רוצה להגביר את התהליכים, אני יכול גם לעשות הפוך. אני יכול דווקא להזיז את זה, אוקיי? ואז לדכא דווקא את
האינטראקציה בין האור לקרינה. אוקיי? שזה ניסויים שנעשו, נעשו בעבר. אוקיי, אז אם אני ככה מתחיל ככה לדחוס את השדה, אז ברור שדבר ראשון אני אקבל הגברה של כל התהליכים שקורים שם. אוקיי? אבל אם אני דוחס את השדה בצורה מאוד אגרסיבית, אוקיי? שוב, לסקאלה של אורך גל ואפילו פחות, אוקיי? אז אנחנו בעצם מתחילים להיכנס לתחום אינטראקציה חדש. זה לא סתם הגברה של האינטראקציה, אלא האינטראקציה בין האור לחומר משנה את האופי שלה בצורה מהותית. אוקיי, ואנחנו נכנסים למה שנקרא צימוד חזק של אור וחומר. אני ארחיב על זה תכף. בגדול, אוקיי, מה שזה אומר זה שאני דוחס את השדה האלקטרומגנטי בעצם זה פוטונים, נכון? אם אני רוצה לחשוב על זה. אוקיי? ולפוטונים יש פונקציית גל. אוקיי? כשאנחנו מכניסים את הפוטון, נגיד, בין שתי המראות האלה, או בכל צורה אחרת, מה שאנחנו עושים, אנחנו דוחסים את הפונקציית גל של הפוטון, אוקיי? לאזור מאוד קטן, סביב המולקולה שיושבת שם בפנים. וברגע שאני עושה את זה, ותכף אני אסביר איך זה קורה, אוקיי? אבל ככה בנפנוף ידיים, בעצם פונקציית הגל של הפוטונים ושל המולקולות, אוקיי? המצבים הקוונטיים שלהם, מתערבבים ביחד. אוקיי? ואני מקבל ממצבים קוונטיים חדשים, אוקיי? שהם חצי אור וחצי חומר. אוקיי? זה מה שאנחנו קוראים צימוד חזק של אור וחומר. אוקיי? אז אני רוצה טיפה להסביר איך זה קורה. אוקיי? אז אם אני מסתכל על מולקולה, זה יכול להיות באמת גם אטום או הרבה סוגים אחרים של חומרים, אז אני יכול בצורה הכי פשטנית, אוקיי, למרות שהמולקולה הזאת היא מאוד מסובכת, אני רוצה, אוקיי, למדתי פיזיקה, אז אני רוצה להסתכל על זה בצורה הכי פשוטה שאפשר, זה מבחינתי מערכת שתי רמות, אוקיי, אוסילטור הרמוני קוונטי. אוקיי, אז יש לי את האוסילטור הרמוני קוונטי הזה, ו... עוד פעם, יש לי את מצב יסוד ומצב מעורר, וההפרש אנרגיות ביניהם זה בעצם מתאים לקו הבליעה של המולקולה, אוקיי? שנקבע על ידי, או קובע את הצבע שלה. אוקיי, מצד שני, יש לי את המבנה הזה, בסדר? יכול להיות המבנה של שתי מראות, או כל אחד מהסוגים האחרים שהראיתי, אוקיי? ועכשיו אני יכול לחשוב על הדבר הזה, אם אני חושב עליו ממש בצורה קוונטית, זאת מנקודת המבט של אופטיקה קוונטית, אז אני יכול להגיד, או אמרנו ככה, אני יכול להכניס פנימה רק פוטונים באורך גל מסוים. נכון? בגלל אם זה דרך הידבחות או אפקטים אחרים. רק אורכי גל שמתאימים למבנה הזה יכולים להיכנס פנימה. אוקיי? זאת אומרת, רק אני יכול להכניס פנימה פוטונים באנרגיה מסוימת. אוקיי? אז אני יכול לחשוב על המבנה הזה כאילו יש לו מצב יסוד, אוקיי? כשלא הכנסתי פנימה כלום. ויש לו מצב מעורר שבעצם הכנסתי פוטון אחד פנימה. יש לי מצב מעורר אחר כך שאני שם עוד פוטון ועוד פוטון ועוד פוטון, אבל המרווחים ביניהם הם קבועים. אוקיי? בדיוק כמו אוסילטור הרמוני. בסדר? ראיתם כבר את ה... נתקלתם בתופעה הזאת שכל... בפיזיקה כל דבר אנחנו הופכים, מראים שהוא אוסילטור הרמוני בעצם. למה? כי זה הדבר היחיד שאנחנו יודעים לפתור. ואטום מימן. אוקיי. אוקיי, אז עכשיו יש לי בעצם שני אוסילטורים הרמוניים כאלה, אוקיי, ואמרנו שאת הרזוננס האופטי הזה, אני יכול לשלוט עליו על ידי התכונות הגיאומטריות, אני מתאים אותו ככה שהוא יתאים לקו בליעה של החומר. אוקיי? אז עכשיו יש לי שני אוסילטורים הרמוניים, ואותם אוסילטורים הרמוניים יכולים להחליף אנרגיה ביניהם. מה זה להחליף אנרגיה? זה אומר שאם נגיד הכנסתי, עוררתי את המולקולה בצד הזה, המולקולה הזאת חוזרת, יורדת למצב היסוד, נפלט פוטון, אבל הפוטון הזה לא עף החוצה, כמו בפלורסנציה רגילה, אלא הוא תפוס בין המראות. אוקיי? ואם אני תופס אותו שם מספיק זמן, אז הוא יכול להיבלע חזרה לתוך המולקולה. ואז התהליך ילך עוד פעם ועוד פעם ועוד. אוקיי? עד שיהיה, יש תמיד תהליכי דיסיפציה, אוקיי? בסופו של דבר משהו יגרום לאנרגיה לדוח. נכון? אבל כל עוד זה קורה, אז יש לי בעצם מין אינטראקציה כזאת, אוקיי, וזו אינטראקציה, כמו שאתם רואים, אינטראקציה מחזורית, כי אותו פוטון בעצם קופץ בין שני הצדדים, אוקיי, בין שתי המערכות האלה, וזה בעצם מייצר לי איזושהי אינטראקציה בין שני האוסילטורים הרמוניים. אוקיי, אז אנחנו עוברים מתחום אינטראקציה שהוא בלתי הפיך, אוקיי, מה שהזכרתי בהתחלה, שהפוטון והחומר עושים אינטראקציה לרגע קצר ושוכחים אחד מהשני. פה האינטראקציה היא הפיכה, אוקיי, אנחנו אומרים שהיא קוהרנטית, נגע, אוקיי. וזה בעצם מה שמכניס אותי למצב, זה במצב אינטראקציה שונה לחלוטין ממה שקורה
בצורה טבעית. כן. כן, כן. אני בעצם, אני אומר, אני מתאים את המרחק, נגיד במקרה הזה, אני מתאים את המרחק בין המראות, ככה שהרזוננס האופטי, או ההפרש אנרגיות בין המצב יסוד למצב המעורר, יתאים בדיוק להפרש האנרגיות בין המצב המעורר, בין המצב היסוד למצב המעורר של המולקולה. בגלל זה אותו פוטון יכול להיות גם פה וגם פה. אוקיי? וכך הוא יכול לעבור ביניהם. אוקיי, עכשיו אם אני לוקח שני אוסילטורים הרמוניים, נגיד שתי מטוטלות, ואני מצמד ביניהם, אוקיי? אני נותן להם להחליף אנרגיה, נגיד קשרתי אותם בקפיץ, אז מה יקרה? אני לוקח שתי מטוטלות, אוקיי? וקושר אותם עם קפיץ, אוקיי? ככה שהאנרגיה המכנית יכולה לעבור מצד אחד לצד שני, אוקיי? אז במקום מוד אחד מנוון פעמיים, אני בעצם מקבל שני מודים עצמיים, אחד שמתנדדים נגיד ככה ביחד, ואחד שמתנדדים ככה, אוקיי? וגם אני אזכיר לכם שלכל אחד מהאופני תנודה האלה יש אנרגיה אחרת, נכון? אחד מוזז קצת למעלה, אחד מוזז קצת למטה. אוקיי? בדיוק אותו דבר, אוקיי? אפשר להראות, זאת אומרת, יש תיאוריה שלמה או מודל שלם שמראה שבדיוק אותו דבר קורה גם פה. אוקיי? זאת אומרת, אם אני לוקח, אני מתחיל עם המולקולה הזאת, עם הרמה המעוררת שלה, עם איזשהו קו בליעה שמפריד בין המצב היסוד למצב המעורר, אני שם אותה במבנה כזה בין שתי מראות, והופה, אני אקבל פיצול ברמות האנרגיה. אוקיי? פיצול בקווי הבליעה. תכף נראה את זה. אוקיי? אותו דבר גם קורה בכימיה, אני לא יודע אם כבר יורם מגיע לזה, אבל בכימיה לדבר הזה קוראים היברידיזציה. אוקיי? אני לוקח שני אטומים, נגיד שני אטומים של מימן, שם אותם אחד ליד השני, אוקיי? ופונקציות הגל שלהם, אוקיי? או פונקציית הגל של האלקטרון פה והאלקטרון פה, בעצם מתערבבות, ואנחנו מקבלים מה שנקרא אורביטלים מולקולריים, שזה אומר שהאלקטרון יכול לעבור מאחד לשני. אוקיי? אז יש אנלוגיה מלאה בין המערכות האלה. אוקיי? בסדר, אז אנחנו מקבלים בעצם ערבוב, כמו שאמרתי, ערבוב, או המצבים האלה, אוקיי? המצבים הקוונטיים החדשים שנוצרים פה, הם בעצם סופרפוזיציה קוהרנטית של האורביטלים המולקולריים, אוקיי? המצבים הקוונטיים של המולקולה, והמצבים הקוונטיים של הפוטונים בתוך המבנה הזה. אוקיי? אז אנחנו מקבלים מין מצבים כאלה שהם גם אור וגם חומר ביחד. אוקיי? עכשיו אפשר, אם עושים, עוד פעם, יש מודל לדבר הזה, ואם עושים את החישוב, אז מקבלים הפיצול כאן, אוקיי, ההפרש בין שתי הרמות האלה, אוקיי, רק אני אולי לא הדגשתי, אז בעצם יש לי פה מצב יסוד, ועכשיו במקום מצב מעורר אחד, אני אקבל שני מצבים מעוררים, אוקיי, וההפרש האנרגיות בין שני המצבים המעוררים האלה, אפשר לקבל ביטוי יחסית פשוט בשבילו, אז הוא תלוי בכמה דברים. אחד זה מה שנקרא Transition Dipole Element. אוקיי, האלמנט, המעבר, זה בעצם תכונה של המולקולה שאומרת, בגדול אפשר להגיד, כמה טוב המולקולה הזאת בולעת אור. אוקיי? זה ה-D הזה פה. אוקיי, אז ברור שזה צריך להיכנס, כי אנחנו מדברים על אינטראקציה בין מולקולות לאור. אוקיי, אז זה התכונה של המולקולה, ואז זה מוכפל בביטוי הזה, יש לי פה שורש, זה האנרגיה של הפוטון. אוקיי, ואני מחלק את זה במה שנקרא מוד ווליום. מה זה מוד ווליום? זה הנפח שהפוטונים תופסים בתוך כזה מבנה. אוקיי, ואתם רואים שזה יושב במכנה, אז בגלל זה, כמה שאני אדחוס את האור יותר חזק, אז הפיצול הזה, או האינטראקציה, אוקיי, אינטראקציה בין המולקולות למבנה, תהיה יותר חזקה, והפיצול שאנחנו מקבלים יהיה יותר חזק. אוקיי, זה אחד. ודבר, רגע, כן, זה. אוקיי, והדבר האחרון שזה תלוי בו זה כמה מולקולות יש לי בין המראות. אוקיי? אז אם אני לוקח את זה וחלק בזה, אז זה בעצם הצפיפות של המולקולות. אוקיי, עכשיו זה שהפיצול הזה, כמה שאני שם יותר מולקולות, אני אקבל חוזק אינטראקציה יותר גדול, ופיצול יותר גדול. מה שזה אומר לנו זה שבעצם התהליך הזה הוא תהליך קולקטיבי. אוקיי, זאת אומרת שאותו פוטון עושה אינטראקציה עכשיו לא עם מולקולה אחת, אלא עם המון מולקולות בבת אחת. אוקיי, זה גם, זה מצב מאוד מיוחד. אוקיי, וכן, ויש לי פה הערה, אוקיי, אם אתם רואים, הביטוי הזה לא תלוי בעוצמה של האור. אוקיי? זאת אומרת שהעוצמה יכולה להיות גם מאוד מאוד חלשה. אוקיי, אז אנחנו מדברים על צימוד חזק של אור וחומר, זה לא אומר שאני צריך אור חזק.
עקרונית גם, אם זה לא תלוי בכלל, אז אני יכול גם שהעוצמה של האור תהיה אפס. אוקיי? אז אני לא צריך להכניס בכלל אור פנימה בשביל לקבל את הרמות האנרגיה האלה. אוקיי? הן נוצרות ברגע שלקחתי את המולקולות, שמתי אותן בין שתי המערות, אוטומטית נוצרות רמות האנרגיה. עכשיו אני יכול להכניס אור, אם אני רוצה, בשביל לעורר את אותן רמות אנרגיה, אוקיי? אבל הן קיימות עוד לפני. אוקיי. עכשיו, אז אמרנו, המצבים האלה, אוקיי? זה סופר פוזיציה, אוקיי, ככה, נכון? נרשם סופר פוזיציה, של המצב המעורר של המולקולה עם אפס פוטונים פה, או הקומבינציה השנייה, שהמולקולה במצב היסוד, ויש לי פוטון אחד בפנים. אוקיי, אז זה, נכון, ככה, אנחנו רושמים שבעצם המצבים האלה הם סופר פוזיציה של שני מצבים, אוקיי? אנחנו, לסופר פוזיציה הזאת, אנחנו אומרים שבעצם הרבבנו את האקסיטציה המולקולרית עם פוטון, אוקיי? עוד משהו שאולי כבר שמתם לב, אנחנו לכל דבר אוהבים לתת, להגיד שזה חלקיק ולתת לו שם. אוקיי? אז לחלקיקים האלה, אוקיי? זאת אומרת, פוטון שמעורבב עם אקסיטציה בחומר, אנחנו קוראים פולריטון, אוקיי? זה נקרא קוויטי פולריטונס, וכמו שאמרנו, זה בעצם סופר פוזיציה או ערבוב קוהרנטי של האקסיטציות בחומר ושל הפוטונים. בסדר? כן. זה ה-excited state של המול... סליחה, כן. אוקיי, הבדלים של מוטציות בין העולם של כימיה לפיזיקה. excited state, ground state. אוקיי? זה בעצם מה שאומר לי שהסופרפוזיציה, זה סופרפוזיציה של מולקולה במצב יסוד ומולקולה במצב מעורר, עם מצב שיש לי פוטון בקוויטי או אין לי פוטון בקוויטי. זה מה שאומר שהפוטון בעצם עובר מפה לפה בצורה מחזורית. אוקיי, בסדר, אז זה הפיזיקה של העניין. איך זה נראה במציאות? אז כמו שאמרתי, אנחנו עושים מין מבנה כזה. עושים משתי מרות מכסף, בדרך כלל עובי של 30-35 ננומטר, אז הרפלקטיביות היא 90 ומשהו אחוז. ובין שתי המרות האלה שמים פולימר שקוף, שמחזיק את הכל בחתיכה אחת, ובתוך הפולימר הזה בעצם אנחנו שותלים את אותם מולקולות צבע שמעניין אותנו להסתכל עליו. אוקיי, ויש המון המון מולקולות צבע, אוקיי, אז יש לי הרבה אפשרויות למה אני יכול לשים בפנים ולראות מה קורה. כן. אז הפיצול הזה זה אנלוגיה מלאה, אוקיי, או אפשר להגיד שזה האנלוגיה הקוונטית, למערכת של שתי מטוטלות, שני אוסילטורים הרמוניים מכניים, שיכולים לעשות, שעושים אינטראקציה אחד עם השני. ואז אני מקבל את האופן תנודה כזה בתדר נמוך, אוקיי, או אנרגיה נמוכה, ואופן תנודה כזה בתדר או אנרגיה יותר גבוהים. אז זה אוסילטור אחד, הקוונטי, וזה אוסילטור שני, קוונטי, אוקיי? והאינטראקציה ביניהם באה דרך זה שהפוטון בעצם יכול לקפוץ מהמולקולה בין המולקולה למבנה. אוקיי? אוקיי, אז למשל, אם אנחנו לוקחים מולקולות, אוקיי, אנחנו קוראים לזה TDBC, זה שם ככה ארוך, אוקיי? ככה זה נראה, אוקיי? אני לא יודע להגיד את השם המלא של זה. TDBC. אוקיי? זה מולקולה שכמו שאתם רואים, יש לה קו, זאת במצב הטבעי, יש לה קו בליעה יחסית חד, סביב נגיד 590 ננומטר. אוקיי? ככה נראה ספקטרום הבליעה. זאת אומרת, זה ה-590 ננומטר, זה מתאים לאנרגיה של המעבר מפה לפה. אוקיי? אז אם אני עושה שכבה של המולקולות האלה על זכוכית, ומודד את ספקטרום הבליעה. אוקיי? זה מה שאני מקבל. עכשיו אני שם את אותן מולקולות בין שתי המרות, ופתאום אני רואה שהפיק הזה בעצם מתפצל לשני פיקים. אוקיי, מה זה שני הפיקים האלה? זה בדיוק המעבר מהמצב יסוד או לפה או לפה. אוקיי, אז פוטון באנרגיה קצת יותר נמוכה או קצת יותר גבוהה. אוקיי, אז ופה אנחנו מקבלים בעצם פיצול בין 300 מילי אלקטרון וולט. אוקיי, זה נחשב יחסית הרבה. אוקיי, מה שעוד אנחנו יכולים לראות זה למדוד את הפלורסנציה מהמערכת הזאת. אוקיי, זאת אומרת, כשאנחנו עושים ניסוי בליעה, נגיד, אני זוכר מהלימודים שלי שלא עשיתי, אף פעם לא עשיתי ניסוי בליעה, ואני גם לא הבנתי ממש איך זה עובד. אוקיי, מה זה ניסוי בליעה? זה פשוט, אני לוקח את החומר, מעביר אור לבן, ומסתכל בצד השני כמה עובר לי מכל אורך גל, ואז איפה שחסר לי אור, זה אומר שזה נבלע בחומר. נכון? אני יכול לעשות ניסוי של פלורסנציה, או שנקרא פוטולומינסנס, שזה אומר שאני לוקח את הדגם, אני מאיר באיזשהו אורך גל, זאת אומרת, אני מכניס אנרגיה גבוהה, אוקיי, ועכשיו אני רואה באיזה אורכי גל נפלט לי אור החוצה.
אוקיי? אז אנחנו יכולים למדוד אותו דבר, אוקיי? ואם אנחנו עושים, אז אנחנו רואים בעצם גם שני פיקים קצת אחרים. אחד, הפיק הזה, זה בעצם פלורסנציה מאיפה שהמולקולות פולטות במצב הטבעי שלהם. זאת אומרת לנו שלא כל המולקולות מצומדות, חלק עדיין נשארות במצב הטבעי, אבל יש גם קו פליטה במצב באנרגיה של המצב הפולריטוני הזה. אוקיי? מה שאומר לנו, המשמעות של זה, זה שהרמה הזאת, הרמה הפולריטונית הזאת, באמת מתנהגת כמו מצב קוונטי אמיתי. אוקיי? זאת אומרת, אם הקפצתי לשם, לא אלקטרון, אבל אם הכלסתי את הרמה הזאת, אוקיי? אז זה, כשזה יידח למצב היסוד חזרה, ישתחרר לי החוץ הפוטון. אוקיי? זה חתימה של מצב קוונטי. אז לא, אדום זה כשזה בין שתי המראות. בלי המראות, אז זה די דומה לבליה. אז הלא מקווקו זה הבליה, אוקיי? זה איפה, באיזה אנרגיות המערכת המצומדת הזאת בולעת אור, והמקווקו זה איפה היא פולטת אור. אוקיי? יש דמיון מסוים ביניהם, זה לא בדיוק אותו דבר, אבל אני לא רוצה להיכנס יותר מדי. אוקיי, אז אם כבר שאלת, עוד פעם, ממש בקצרה, מה שקורה זה שאם אני מביא את המערכת הזאת ל-P+, אוקיי, אז יהיה לי מה שנקרא דעיכה לא רדיאטיבית מאוד מאוד מהירה ל-P-. אוקיי, זאת אומרת, יהיה לי דעיכה דרך ויברציות, אוקיי, זאת אומרת, האנרגיה תשתחרר כחום, זה יגיע ל-P-, ומשם תתבצע הפליטה. עוד פעם? תשאל. אוקיי. בסדר, אז זה מה שאנחנו רואים ככה בספקטרוסקופיה סטנדרטית. שאלה מאוד מעניינת זה מה קורה לזמן החיים של המולקולות האלה. אוקיי, זאת אומרת, אם הקפצתי או הכלסתי מין מצב מעורר כזה, שנייה, כמה זמן המערכת תישאר שם, כמה זמן ייקח לה לדוח חזרה למצב היסוד. אוקיי, זה פקטור שהוא מאוד מאוד חשוב לתהליכים. לא אכנס לזה ממש, אבל בגדול יכולים להיות, כמו שככה הזכרתי, כל מיני תהליכים לא רדיאטיביים שקורים בתוך הרמות, אוקיי, שיוצרים את ההבדלים האלה. אוקיי, כמו שאמרתי, מולקולות זה לא באמת, לקח לי זמן להבין, להפנים את העובדה הזאת, אוקיי, כמו שאמרתי, כשנכנסתי לעולם הזה בפוסט-דוק, שמולקולות זה לא מערכת שתי רמות. אוקיי, מערכת שתי רמות, יש אנרגיה מוגדרת, אני יודע כמה אנרגיה אני צריך לבלוע בשביל לקפוץ למעלה, וכשזה יחזור חזרה, אז ייפלט פוטון באותה אנרגיה. במולקולות זה יותר מורכב. אוקיי? אוקיי, אז אמרתי, אנחנו מאוד מעניין אותנו לדעת מה זמן החיים של המצבים האלה. דרך אגב, איך יורם עושה איתכם בדרך כלל? זה הפסקה אחת באמצע, או שתי הפסקות? כרגיל. אוקיי. בסדר, אז נגמור עם הפיזיקה, ואז נעשה הפסקה, ואז נראה בעצם למה זה מעניין. כן. למה לא לעשות את זה, אם היה פה משהו יותר פשוט, למה דווקא מולקולות? אוקיי, אז עשו את זה בהתחלה, לפני אז בשנות ה-80, אוקיי? עשו את הניסויים האלה עם אטומים, אוקיי? אטומים בטמפרטורות מאוד מאוד נמוכות, סאב קלווין, מערכות מאוד מאוד מסודרות. אנשים עושים את הניסויים האלה עד היום. גם יש זוכה פרס נובל, סרז' הרוש, שקיבל את הפרס נובל שלו על העבודות שעשו בתחום הזה, של צימוד חזק עם אטומים ומבנים כאלה, או מייקרו או קוויטיז כאלה. אוקיי, אז עשו עם אטומים קרים, עשו עם סמיקונדקטורס, שגם יש להם קווי בליעה ופליטה, עם אלקטרונים במערכות יותר מורכבות. יש שם, עוד פעם, מהניסויים האלה אפשר גם, נגיד, אפשר לעשות ניסויים שמדגימים את הפיזיקה הקוונטית, כמו של כהן, כמו בספר של כהן תנוג'י, רואים את הדברים האלה ממש ממש קורים בצורה אמיתית, אוקיי? ואפשר ללמוד מזה הרבה על פיזיקה, הפיזיקה הבסיסית, כי המערכות הן מאוד מאוד נקיות, או
הם עובדים מאוד מאוד קשה בשביל להביא את זה למצב האידיאלי הזה, אבל אפשר, אוקיי? ואפשר להוציא מזה דברים מאוד מאוד יפים. התחום שעדיין חזק מאוד היום, זה בעצם היה אותם ניסויים, זה הבסיס לאופטיקה הקוונטית, כמו שאנחנו מכירים אותה היום. זה הבסיס למחשבים קוונטיים ותקשורת קוונטית. אוקיי? אפשר לעשות ועושים, ויש שם המון דברים יפים, אוקיי? אנחנו עושים את זה עם מולקולות, ואחרי ההפסקה, אז אני גם אספר לכם למה אנחנו עושים את זה עם מולקולות. אולי נגיד איזה מילה לפני, אבל אחרי זה תראו את זה ממש. אוקיי, אז ככה, רק לפני ההפסקה, אז אני רוצה להגיד, אוקיי, אז מעניין אותנו לדעת מה זמן החיים. עכשיו, זמן החיים של הדברים האלה הוא יחסית קצר. נגיד, סדר גודל של מפיקו שניות עד ננו שניות. אוקיי. אפילו של המולקולות מההתחלה. אוקיי? אז אם אני רוצה למדוד את זה, אני לא יכול להשתמש במכשירים אלקטרונים, כי הם לא יכולים למדוד דברים, תהליכים כל כך מהירים. אוקיי? אז יש איזו טכניקה מאוד נחמדה שאנחנו משתמשים במעבדה. בעצם אנחנו משתמשים בלייזרים שמוציא פולסים מאוד מאוד קצרים, בערך 100 פמטוסקנד. אוקיי? ואז אני יכול לקחת, אוקיי, זה מערכת שיש אצלנו, שבעצם אני מכניס פה איזשהו פולס, אני מכניס פולס אחד, הוא רץ פה בין שתי המרות, בסוף פה מגיע, כאן איפה שהראש של החץ, מגיע לדוגמה שלי, זה יכול להיות או מולקולות או מולקולות ששמתי אותן בתוך המבנה, אוקיי? אני שולח פולס אחד, אני מעורר את המערכת, אוקיי? ואחר כך אני שולח פה פולס נוסף, שבעצם דוגם את המצב של המערכת, מתי שהוא מגיע אל הדוגמה, אוקיי? או אני יכול להסתכל בעצם איך נראה ספקטרום הבליעה אחרי שהורדתי את המולקולה ועכשיו אני מודד את ספקטרום הבליעה. אוקיי, ומתוך זה אני יכול להוציא מה האכלוס של הרמות השונות, מצב היסוד והמצבים המעוררים. אוקיי, עכשיו זה פולסים, אוקיי, אז כל אחד לוקח לו זמן, אם פולס אחד מגיע מפה, פולס אחד מגיע מכאן, אוקיי? וכאן אתם רואים יש פה איזה מין במה כזאת, אוקיי, מה שנקרא Translation State, וכאן יש איזו מין מערכת של מרות. אז אני יכול להזיז את הבמה הזאת, אוקיי, וכשאני מזיז, אז בעצם המסלול כאן מתארך, אוקיי, אז אני מעכב את הפולס השני ביחס לראשון. אז כל פעם בא עם פולס אחד, ואחרי איזשהו זמן, פרק זמן שאני יכול לשלוט עליו בצורה מאוד מאוד מדויקת, אוקיי, ברזולוציית הזמן שאני צריך, מגיע הפולס השני ודוגם את המצב של המערכת. אז עוררתי את המערכת, אוקיי, הבאתי אותה אל ה-excited state, את המולקולות, ועכשיו לאט לאט הן מתחילות לדוח אל מצב היסוד, וכל פעם לאורך התהליך הזה, אוקיי, אנחנו שולחים את הפולס במרווח זמן קצר, וקצת יותר ארוך, יותר ארוך, יותר ארוך, וככה אנחנו באמת יכולים לעקוב, אפשר להגיד בזמן אמת, אחרי התהליכים האלה המאוד מאוד מהירים שקורים בחומרים, במולקולות או בחומרים אחרים. אוקיי, זו טכניקה שנקראת pump probe. אוקיי, אוקיי, אז זה ככה בגדול הרעיון, ומה שאנחנו מוצאים, אוקיי, וזה הדבר באמת מעניין. אז אם אני משווה את המולקולות במצב הטבעי שלהם, אז אני רואה הזמן חיים הוא נגיד 3 פיקו סקנד. אוקיי? כשאני שם את המולקולות האלה, אוקיי, זה הזמן חיים של המצב המעורר. אוקיי, אם אני שם אותם בין שתי המרות האלה, בתוך הקוויטי, אני מייצר את הרמות החדשות, ואז אני מסתכל ואני רואה שהזמן החיים של הרמה המעוררת החדשה, של המצב הפולריטוני הזה, הוא שונה, נגיד, בפקטור של 2-3, יותר ארוך מהמצב הטבעי. אוקיי, אז קודם כל זה אומר לי כמו שאמרנו, נוצר מצב קוונטי חדש, האנרגיה שלו נמצאת במקום אחר, אבל גם זמן החיים שלו הוא שונה. אוקיי, זאת אומרת, זה ממש משהו אחר. אוקיי, מעבר לזה שזמן החיים, אוקיי, אני ככה אגיד את זה, הקצב שבו, או הזמן החיים של המולקולות, זה משהו שיכול מאוד להשפיע על איך תהליכים קורים בתוך המולקולות האלה. זאת אומרת, זה לא רק משהו שכדאי לדעת, זה משהו שהוא הגודל הזה, זאת אומרת, אפילו השינוי הזה של פקטור 3 יכול להיות מאוד מאוד משמעותי. אוקיי, אז דבר אחרון, לפני ההפסקה. אוקיי, אז אמרנו, אנחנו מייצרים, ברגע שאני לוקח את המולקולות, שם אותם במבנה הזה, אנחנו מייצרים רמות קוונטיות או מצבים קוונטיים חדשים, שהם ערבוב של פוטון והעירור בחומר, במולקולה. הרמות האנרגיה זזות, כמו שאמרנו, בחלקי אלקטרון וולט, שזה יחסית משמעותי. אוקיי, אז אם אנחנו מסתכל על מעברים פה בתחום הנראה, סקלת האנרגיה היא פחות או יותר 2 אלקטרון וולט,
אוקיי? זה האנרגיה של כל פוטון שאני צריך בשביל להקפיץ את האלקטרון למעלה. אוקיי, ואני משנה את זה ב, נגיד, עשרות בעשרות אחוזים. אוקיי, זה לא איזושהי פרטובציה קטנה כזאת וחלשה. השינוי שאנחנו עושים הוא מאוד מאוד משמעותי. וכמו שאמרנו, זמן החיים משתנה. אוקיי? אז בעצם, אם אני מסתכל על שלושת הדברים האלה, ואני אומר, המולקולה, וכל התהליכים הכימיים שקורים בפנים, אוקיי? וכל התכונות של המולקולות האלה, בעצם ברמה הכי בסיסית נקבעים על ידי הדברים האלה. מה האופי של המצבים הקוונטיים? אוקיי? איפה נמצאות רמות האנרגיה? ומה זמן החיים של המצבים המעוררים? אז אם שיניתי אותם, וזה ששמתי את המולקולות האלה בתוך מבנה אופטי מתאים, אז במידה, מבחינות מסוימות, אני יכול לחשוב שיש לי פה בעצם מולקולה אחרת. אוקיי? זה כבר לא אותו דבר. אוקיי? למרות שעוד פעם, מבחינת האטומים והצורה של המולקולה זה בדיוק אותו דבר. אוקיי? לא עשיתי שום דבר כימי, אוקיי? רק שמתי אותה בין שתי מראות. אוקיי? וברגע שעשיתי את זה, זה כאילו יצרתי מולקולה חדשה. אוקיי? ואם זה באמת מולקולה אחרת, אז אולי התכונות הכימיות שלה גם יהיו אחרות. אוקיי? ואם כן, אז זה בעצם נותן לנו איזשהו כלי חדש לשלוט על תכונות של חומרים. לא, אני כבר לא צריך ללכת למעבדה לסנתז מולקולה אחרת, אני יכול לשלוט בתכונות של החומר על ידי זה שאני משלב את המולקולות האלה במבנה אופטי שאני מהנדס אותו בצורה המתאימה. אוקיי? וזה באמת, זה ההבדל, זה בעצם למה אנחנו משתמשים במולקולות. אטומים, שוב, זה אפשר לעשות איתם הרבה דברים מעניינים, מבחינה כימית בדרך כלל הם די משעמם, או אם אני חושב על אטום כמערכת שתי רמות, הם בולים פוטונים, פולטים פוטונים, וזהו. אוקיי? כל התהליכים שקורים במולקולות, שראינו אותם בהתחלה, כולם תלויים בדברים האלה. אוקיי? אז אולי עכשיו יש לנו איזושהי דרך חדשה, נגיד, דרך להשתמש באפקטים של קוונטום אופטיקס, אוקיי? בשביל לקבל איזושהי כימיה חדשה. אוקיי? אז בואו, שאלות לפני ההפסקה? כן. החלל הזה, בגלל שהוא כזה קטן, זה בעצם לא יכול לתפקד כמו מרות בלייזר, בנייה, אז תמיד המעבר כבר פוטון אחד נמצא מוחלט במערכת, שזה יכול לבצע מוצר של כמה פוטון. אוקיי, אז זה טיפה מורכב, כמו שאמרתי, אני אזכיר, אין שם תלות בעוצמה, זאת אומרת, כמה פוטונים יש לי בפנים, זה לא ממש משנה, אוקיי? אם רוצים ככה להיות ממש מדויקים מהניסוח הפיזיקלי של המודלים, יש לשדה אלקטרומגנטי יש מה שנקרא מצב הוואקום. מכירים? שמעתם? או שזה משהו אמת בדרך כלל. יש פוטונים, זה אוסילטור הורמוני, נכון? אמרנו, כל דבר זה אוסילטור הורמוני, נכון? זה אוסילטור הורמוני, המרווחים בין הרמות זה H בר אומגה, אז אני שם פוטון אחד זה H בר אומגה, או שני H בר אומגה, או שלושה וכך הלאה. אבל לאוסילטור הורמוני קוונטי יש מצב יסוד, נכון? מה האנרגיה של מצב היסוד? חצי H בר אומגה, אוקיי? זאת אומרת, יש שם איזושהי אנרגיה, למרות שאין לי שם, כאילו אין לי שם פוטון, נכון? אני לא עוררתי את השדה הזה, אוקיי? זה מה שנקרא vacuum state, אוקיי? יש לי שם איזושהי אנרגיה, אוקיי? שאני לא יכול להשתמש בה, כי אז אני קצת מפר שימור אנרגיה, אבל האנרגיה הזאת של מצב היסוד, אוקיי? או vacuum state של השדה האלקטרומגנטי, יש לו תפקיד מאוד מאוד חשוב, בהרבה מאוד דברים, וזה בעצם גם מה שאחראי על הצימוד הזה פה. אוקיי, ובגלל זה אנחנו אומרים שאני לא צריך להכניס פנים הפוטונים בשביל לקבל את המצב הזה. בסדר? לא, אז זה פוטון אחד, אוקיי? זה פוטון אחד שרץ לו בין הרבה מאוד מולקולות לבין המבנה. אוקיי, זה ככה תיאור שככה אנחנו מתארים את זה. אפשר להסתכל על עירורים של שני פוטונים ושלושה, אבל בעצם מה שאני צריך להסתכל, אני אגיד את זה, זה כמה פוטונים אני מכניס ביחס לפוטונים שיש לי של הוואקום סטייט הזה. ויש שם די הרבה, אוקיי? יותר, אם אנחנו עושים את החישוב של המספרים, יש שם יותר ממה שהיינו מצפים, כי זה לא משהו שאנחנו מרגישים אותו. אבל זה נמצא מסביבנו כל הזמן, יש יחסית הרבה מאוד, אנחנו קוראים לזה פוטונים וירטואליים, אוקיי?
נמצאים סביבנו כל הזמן, אנחנו לא רואים אותם, אבל הם משפיעים על הרבה מאוד דברים. אוקיי, אז מה שאני צריך להסתכל זה כמה פוטונים אני מכניס פנימה ביחס למספר הפוטונים שהוואקום נותן לי. בשביל להגיע, בשביל שזה יהיה חלק, שזה יהיה משמעותי, אני צריך להכניס עוצמות מאוד מאוד גבוהות. בדרך כלל מה שיקרה זה שהמולקולות יישרפו בעוצמות כאלה. אוקיי, אז מה שאנחנו מסתכלים זה כאילו המצב הכי, זה אינטראקציה בין אותו מצב, המצב היסוד האלקטרומגנטי למולקולות. אוקיי. יופי, אז בואו נעשה 10 דקות הפסקה, ואחרי זה נספר לכם מה, למה זה טוב לכימיה, איך נגיש. טוב, אוקיי, אז אחרי ההפסקה, תזכורת קטנה למה שדיברנו על כל הפיזיקה בעצם, של הצימוד חזק בין אור לחומר, אוקיי, ובעצם ראינו ששלושה דברים, אנחנו מייצרים מצבים קוונטיים חדשים, שהם מין סופר פוזיציה כזאת, ערבוב, משהו אוקיי, אז אנחנו יודעים מה זה אור, אנחנו יודעים מה זה חומר, אבל עכשיו אנחנו מערבבים אותם, אז בעצם מקבלים משהו חדש. מקבלים את הפיצול הזה, שזה אומר שבעצם זזנו את רמות האנרגיה בצורה משמעותית, ואנחנו גם רואים במדידות שזמן החיים משתנה בצורה די משמעותית. וכמו שאמרתי, אז בעצם אנחנו יכולים לחשוב על המולקולות האלה כמשהו אחר. ברגע שאני לוקח את המולקולות ואני שם אותן פה, זה אותו קוונטום אופטיקל פלאסק, אוקיי? אז זה שם מפוצץ לבשר כל מבנה כזה של שתי מרות. אוקיי? כאילו יצרתי מולקולה חדשה. אוקיי, אז כמו שאמרתי, התחום הזה של צימוד חזק קיים כבר הרבה שנים, עשו אותו עם הרבה מערכות שונות. יחסית לאחרונה הראו בעצם שאפשר לעשות צימוד חזק עם מולקולות, ובנקודת זמן שהייתי בפוסט-דוקטורט, אז בעצם התחלנו אז לחשוב בעצם על התהליך הזה של הצימוד החזק מהכיוון של כימיה. זאת אומרת, מהכיוון התחלנו לשאול את השאלה הזאת, האם באמת החומר הזה, כשאני שם אותו פה, האם זה מתנהג בצורה אחרת ברמה הכימית? אם אנחנו יכולים לשלוט על תהליכים כימיים דרך צימוד חזק, ובעצם רצינו לבחון את השאלה הזאת, אם כן או לא, ומה קורה שם. אוקיי, אז בשביל לענות על השאלה הזאת, אז בעצם הסתכלנו, בחרנו איזשהו תהליך, זה נקרא תהליך פוטוכימי, אוקיי? תהליך כימי שמושרי על ידי פליאה של פוטונים, במולקולות מאותה משפחה. אוקיי? והתהליך הכימי שהסתכלנו עליו זה תהליך שנקרא פוטואיזומריזציה. אוקיי? איזומריזציה, מכירים? יש מה שנקרא איזומר, אוקיי? אוקיי, יש הרבה מאוד מולקולות, אוקיי, שיכולות להיות מבחינת הסידור המרחבי של האטומים בדרך כלל שני מצבים שונים. ציס וטרנס זה בדיוק איזומריזציה. אוקיי, אז ראיתם. אוקיי, זה בדיוק אותם אטומים. בסדר, אוקיי. בסדר, אז אוקיי, אז כמו שאתם, טוב, זה קצת קשה לראות, אבל אם אני מסתכל ככה הרבה זמן, אז אפשר לזהות שבעצם כאן וכאן, בשני הסכמות האלה, יש בדיוק את אותם אטומים, אוקיי? רק מה, הסידור המרחבי של האטומים, הצורה של המולקולה, היא שונה, אוקיי? בסדר, זה כמו שני מצבים מטה-סטביליים כאלה, ואני יכול לעבור בין שניהם. ויש מולקולות, אוקיי, אז זה איזומר, וזה איזומר אחד, זה איזומר שני, אוקיי? לתהליך מעבר ביניהם זה נקרא איזומריזציה, ואם אנחנו מדברים על פוטואיזומריזציה, זה בעצם אומר שהתהליך הזה, השינוי קונפורמציה מהמבנה הזה למבנה הזה, וגם חזרה, קורה על ידי הערה, או אני יכול להתניע אותו על ידי הערה. אוקיי? אז זה מולקולות, זה נקרא ספירופירן, אוקיי, לא כל כך חשוב. האיזומר השני שלה, אוקיי, זה מרוסיינין. אוקיי, וכמו, אוקיי, אם אני מאיר ב-UV, אז אני אעביר בעיקר מפה לפה, ואם אני מאיר עם אור נראה, אז אני מעביר מפה לפה. במצב הטבעי, זה שהאנרגיה שלו היא נמוכה יותר, אוקיי, זה האיזומר הזה, הספירופירן, ובגלל זה, כשאנחנו
לוקחים את המולקולות האלה בדרך, אנחנו נמצא אותם במצב הזה. אוקיי? וכשאני מאיר, אז אני אעביר אותם לפה. אוקיי? רק ככה בדרך, ממש הערת אגב, אז בעצם בעיניים שלנו יש מאחורה, יש את הרשתית, נכון? והרשתית זה מין רקמה כזאת, הרבה מאוד תאים, ובתוך התאים יש מה שנקרא תעלות יוניות, אוקיי? ובתוך התעלה היונית הזאת יש, נגיד, השער של אותם תעלות יוניות שדרכם עובר הסיגנל העצבי שמגיע למוח, יושבת מולקולה אחות של זאת. אוקיי? והמולקולה הזאת, ברגע שפוגע פוטון שהגיע מאיפשהו, אוקיי? אז זה מה שיושב בתוך הרצפטורים של העין, פוגע פוטון, המולקולה הזאת בולעת אותו, משנה את הקונפורמציה שלה, וברגע שזה קורה, נפתח התעלה היונית, ועכשיו הסיגנל העצבי יכול להגיע למוח, ואז אני אומר, ראיתי את האור. אוקיי? אז גם מולקולות חשובות. אוקיי, אפשר לקבל, יש הרבה כאלה. אוקיי, אז זה תהליך שהוא יחסית תהליך כימי פשוט. אוקיי, זה עוד פעם, זה אני לא ממש הופך מולקולה אחת למולקולה אחרת, אני רק משנה את המבנה שלה. בעצם בתהליך הזה, אז בעצם מתפרקים קשרים כימיים מסוימים, ונוצרים קשרים כימיים אחרים. בסדר? זה מה שקורה שם. עכשיו אני רוצה להראות לכם איזה סרטון קצר. אוקיי, ואני אגיד שכשאני ראיתי את זה בעיניים פעם ראשונה, אז זה נראה לי, עוד פעם, כמי שבא מעולם הפיזיקה, זה נראה לי קצת כמו קסם. אוקיי, אז אני לוקח מולקולות כאלה, כמו שאמרנו, את אותם ספירופירן, הן מומסות פה בנוזל, אוקיי, והן שקופות, ועכשיו מדליקים פה מנרות UV. אוקיי, אז אני מתחיל להעביר, לייצר את המרוסיינין הזה. יפה, נכון? כן, יש שם כל מיני טורבולנציות כאלה וזה. אוקיי? זאת אומרת, או מה שבעצם יש לנו פה זה ש... אוקיי, האיזומר הזה הוא שקוף, הוא בולע UV, נכון? כי אחרת ה-UV לא יעשה כלום. הוא בולע UV, אבל בתחום הנראה הוא שקוף. אין לו שום קווי בליעה שמה, אז אנחנו רואים אותו כשקוף. ואחרי שאני עובר את האיזומריזציה, אז למרוסיינין הזה יש קווי בליעה בתוך התחום הנראה. אוקיי? אז ברגע שאני מתחיל לייצר מולקולות כאלה, אז אני רואה שמופיע צבע. אוקיי? יש משקפי שמש כאלה, נכון? שכשאני יוצא לשמש הם מתקעים, כי זה משקפיים אופטיות, עם מין ציפוי מיוחד כזה שכשאני יוצא לשמש הם מתקעים. אוקיי? זה אותו רעיון. אוקיי? אז זה התהליך הפוטוכימי שקורה כאן. אוקיי? וכמו שאמרתי, רצינו בעצם לקחת את התהליך הפוטוכימי הזה, לשים אותו בקוויטי הזה שעשוי משתי המרות, ולראות מה קורה לתהליך. אוקיי? האם הוא קורה בצורה אחרת. אוקיי, אז עוד פעם, אם אני מסתכל רק על המולקולות לבד, יש לי את המעבר הזה, אז הקו השחור פה זה הקו בליעה של הספירופירן, אוקיי? כמו שאתם רואים, מ-400 ומעלה יש 0 בליעה, בגלל זה הוא שקוף, אבל ברגע שאני מתחיל את השאלה? לא. אוקיי? מולקולות מרוסיינין, יש להם, הם בולות אור בעיקר סביב 560 ננומטר. אוקיי, אז יש לי את הקו בליעה. עכשיו, אוקיי, אז אני לוקח שכבה של מולקולות כאלה, אני מתחיל להקרין, בהדרגה אני מעביר עוד ועוד מולקולות ממצב אחד למצב השני. אוקיי? וכמה שיש לי יותר מולקולות כאלה, אוקיי, כמה שהערתי יותר זמן לזה, העברתי יותר מולקולות, אז הצבע, הקו הבליעה פה, נראה שהוא הולך וגדל. אוקיי? הבליעה היא בעצם פרופורציונלית לצפיפות המולקולות מהמצב הזה. לא. הצבע שהיה פה, הצבע הזה, זה בסך הכל אפקט של בליעה. בסדר? הן קצת פלורסנטיות, אבל ברמה מאוד נמוכה. אנחנו לא רואים את הפליטה מהאור. אוקיי? זה פשוט תמיסה, עובר דרכה אור, או בא מהצד. אוקיי, ומה שלא, ומגיע אליי, מה שלא נבלע בפנים. אוקיי, אז עוד פעם, ככה נראה ספקטרום הבליעה, סביב 560 ננומטר בערך. אוקיי, עוד פעם, כפונקציה של זמן הערה, אז נוצרות לי יותר מולקולות, ואז הבליעה הזאת נהיית יותר ויותר חזקה. אוקיי, עכשיו אני רוצה להדגיש, דיברנו קודם על, יש מצב מעורר מול מצב היסוד, נכון? מצב מעורר, זאת אומרת, יש לי מולקולה, אלקטרונים יושבים במצב היסוד, אני מאיר, קופץ למצב היסוד, למצב המעורר, ואחרי איזשהו זמן זה חוזר חזרה למצב היסוד.
זה, פה זה משהו אחר, אוקיי? זה לא מין מצב מעורר כזה של הספירו פירן, אלא ממש, אני יכול להסתכל כאילו שיניתי את המבנה ממש של המולקולה, אוקיי? הזזתי את האטומים במרחב, אוקיי? ועכשיו, כשעשיתי את זה, אז בעצם, ברגע שמשתנה המבנה המרחבי של האטומים במולקולה, אז הפונקציית גל האלקטרוניות, שזה מה שקובע את קווי הבליעה, בעצם משתנות ביחד עם זה. אוקיי? בסדר? אז הדרך שלנו לתאר, אני חושב שזה, אני חושב שיורם ידבר איתכם על זה במהלך הקורס, אבל ככה בשתי מילים, הדרך שלנו לתאר הרבה ריאקציות, אבל גם את זה, זה בעצם אנחנו חושבים, אוקיי, אפשר לדמיין את זה ככה בראש, שכשהמולקולה משנה את המבנה שלה, אוקיי, אז בעצם כל אטום זז במרחב, אוקיי, ובעצם אני יכול לחשוב כאילו המולקולה הזאת עושה איזשהו טיול במרחב פאזה שמכיל את כל הדרגות חופש. אוקיי? אז אני הולך לאורך איזושהי קורדינטה במרחב הפאזה המאוד מאוד רב-ממדי הזה. אוקיי? אז יש לי פה, זה מה שנקרא reaction coordinate. אוקיי, אני מתחיל בספירו פירן. מתחיל בספירו פירן, מגיע למרוסיינין. אוקיי? וכשאני הולך לאורך הריאקשן קואורדינט הזה, אוקיי? אז בעצם אני, כאילו אני זז על איזשהו משטח פוטנציאל, אוקיי? שמאוד מאוד קשה לחשב אותו, באמת, אוקיי? אבל יש להם, אפשר לחשב אותו למולקולות יחסית פשוטות, יש אנשים שגם יודעים לחשב אותו למולקולות גדולות כמו זה. אוקיי, עוד פעם, זה משטח פוטנציאל, כמה יש פה איזה 20 אטומים או משהו כזה, כפול 3, אז יש לי פה 60 דרגות חופש של המקום, וגם של המהירות. אז זה מסובך. יש אנשים שיודעים לעשות את זה. יש איזה מין תמונה כללית כזו שאנחנו מוצאים אותה בהרבה מקומות. אז יש לי בעצם משטח פוטנציאל כזה במצב היסוד, אוקיי? ועוד משטח פוטנציאל במצב המעורר. אוקיי? בעצם התהליך שקורה, כשאני מאיר את ה... אני מתחיל עם המולקולות האלה, אז זה המצב היסוד וזה המצב המעורר שלהם. אני מאיר, זאת אומרת, בולי הפוטון, אני מגיע לפה, ומכאן בעצם אני מתחיל את התהליך הכימי שאני גולש פה על המשטח פוטנציאל הזה. כשאני מגיע למינימום, אז אני יכול או לחזור חזרה, ואז בעצם לא קרה כלום, זאת דאחתי לי חזרה למצב היסוד, או שבעצם נשבר לי הקשר הכימי המתאים, נוצר קשר כימי אחר, וזה בעצם אומר שאני עובר לצד הזה של משטח הפוטנציאל. אוקיי? בסדר, אז זה מין תמונה, היא מאוד כללית, היא קצת, מין נפנוף ידיים כזה, אבל אפשר ללמוד, אפשר להבין מתוך זה הרבה מאוד דברים. אוקיי, אז זה פחות או יותר מה שקורה, אבל עכשיו אני יכול לחשוב, אם אני מסתכל על הדבר הזה, אוקיי, אז זה הספירו פירן, שהוא שקוף, אין לו שום קווי בליעה בתחום הנראה, וכאן זה המרו סיינין, שיש לו קו בליעה ב-560. אוקיי, אז לקחנו שכבה של המולקולות האלה, ושמנו אותם בין שתי מראות כאלה, קוויטי, שכיוונו את המרחק בין המראות, שיתאים בדיוק, כשהרזוננס האופטי, יתאים בדיוק לקו בליעה הזה. Okay. ובעצם הכנסנו את המערכת לצימוד חזק. Okay. ברגע שאני עושה את זה, אז בעצם המשטח פוטנציאל פה, כמו שאמרנו, המצב המעורר הזה, עכשיו יתפצל. כמו שראינו קודם. Okay. אם הוא יתפצל, אז בעצם עשיתי איזשהו עיוות במשטח פוטנציאל. אם שיניתי את המשטח פוטנציאל, אני הייתי מצפה שהקצב שהריאקציה הזאת קורית בו, ישתנה. אוקיי? זה מה שרצינו לבדוק. אוקיי? אם זה משתנה. אוקיי, אז הדרך לעקוב אחרי דברים כאלה, זאת אומרת, אני לוקח את המולקולות, שכבה של המולקולות לספירו פירן, מדליק את המנורת UV, אוקיי? מתחיל להקרין אור, ודרך מדידות ספקטרוסקופיות, אז אני יכול להגיד, הגרף הזה פחות או יותר, כן. מה שהוא מראה זה את כמות המולקולות או ריכוז המולקולות שנמצאות בספירו פירן כפונקציה של זמן ההערה ב-UV, אוקיי? מה ששכחתי לשים פה זה שזה סקאלה לוגריתמית. אוקיי? ומה שאנחנו מקבלים זה לא לגמרי, אבל כמעט פחות או יותר קו ישר. נכון, אז אם יש לי קו ישר בסקאלה לוגריתמית, אז זה בעצם אומר שהתהליך הזה, זאת אומרת, צפיפות המולקולות פה,
יורדת בצורה אקספוננציאלית. אוקיי? זאת אומרת, אני מתחיל עם כל המולקולות במצב השקוף, מדליק את ה-UV, וכפונקציה של זמן ההארה, מספר המולקולות יורד בצורה אקספוננציאלית. אפשר לרשום לזה מה שנקרא משוואות קצב, בשביל לפתור את המערכת משוואות. מקבלים איזה מערכת משוואות ואפשר לפתור. אוקיי, וברור שהשיפוע של הקו הזה בעצם ייתן לי את הקצב של הריאקציה. נכון? זה האקספוננט הזה. אוקיי, אז זה מה שמקבלים למולקולות בלי, סתם, סתם שכבה כזאת על זכוכית. אוקיי, ואם אני עושה את אותה מדידה בין שתי המרות, אני מקבל את זה. אוקיי? אז מה אני רואה? אני רואה שזה פחות או יותר מתחיל באותו קצב, כי השיפוע הוא דומה, אבל לאט לאט כמה שאני מכניס יותר, אני מייצר יותר מולקולות כאלה, אוקיי, מהמרוסיינין, אז יש לי יותר מולקולות שעושות אינטראקציה עם המבנה האופטי, אז חוזק הצימוד הולך וגדל יותר ויותר, ואז ההשפעה שאני, כמו שאני רואה, ההשפעה על קצב הריאקציה, שזה השיפוע של הקו בכל נקודה, ההשפעה הולכת וגדלה. והריאקציה הזאת בעצם הולכת, כמה שאני נכנס יותר ויותר עמוק לתוך הצימוד חזק, אז הקצב של הריאקציה הולך וקטן יותר ויותר. אוקיי? למה קטן ולא גדל? אז אנחנו יכולים להסביר את זה, אבל הסבר הוא קצת סבוך ולא כל כך חשוב כרגע. אוקיי, אז אני לא אכנס לזה, אבל אנחנו רואים השפעה משמעותית, בערך פקטור 4, על קצב הריאקציה. אוקיי? ובשביל לוודא שהתופעה, ההבדל הזה שאנחנו רואים באמת בא מתוך הצימוד החזק, אז אמרנו, ניקח את אותו המערכת בדיוק, אוקיי? וקצת נגדיל את המרחק בין המרות, ככה שבעצם הרזוננס האופטי, אנחנו מרחיקים אותו מהקו בליעה של המולקולות. אז עכשיו בעצם במתנאים האלה, אין לי את האינטראקציה המיוחדת הזאת, האינטראקציה ההפיכה, בין המולקולות לאור. אוקיי? וכשאנחנו עושים את זה, מקבלים את זה. אוקיי? זאת אומרת, ההשפעה של המראות, אם לא כיוונתי את המרחק ביניהם נכון, ההשפעה של המראות נעלמת לגמרי. אוקיי? וזה בעצם מוכיח לנו שבאמת הצימות החזק משפיע על תהליך כימי. אוקיי? וזה בעצם היה פעם ראשונה שהדגימו את הקונספט הזה, שמין אפקטים כאלה של מתחום של, זה נקרא cavity QED, cavity קוונטום אלקטרודינמיקס, בכלל יכולים, הם, יש להם איזושהי רלוונטיות לעולם הכימיה. אוקיי, אז כן, אני נמצא, וזה היה מאוד, מאוד משמח, ובעצם בעבודה הזאת פתחה איזשהו, אפשר להגיד, תחום חדש, מישהו מתישהו נתן לו את השם פולריטוני כימיסט. אוקיי, זה כימיה של פולריטונים. אוקיי, במקום מולקולות ופוטונים, וכימיה של פוטונים. לא, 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 אוקיי, משהו תיאורטי לא היה, אוקיי, כי לא היה לזה תיאוריה, כי אף אחד לא חשב על זה לפני, אוקיי, אז לא היה לזה תיאוריה, אוקיי, אני אגיד ככה שעד היום אין לזה תיאוריה שלמה, אוקיי, למה? כי המולקולות בפני עצמם זה לעשות לזה תיאוריה ממש, זה מסובך, ועכשיו אני מכניס פנימה את הצימוד החזק לאור, זה עוד יותר מסובך. יש אנשים בודדים בעולם שצריך לזה כוח חישוב אדיר, וצריך לזה שיטות חישוביות מאוד מאוד ייחודיות. יש מעט מאוד אנשים שמסוגלים לטפל בזה בצורה תיאורטית ברמה הכי עמוקה. יש לנו כל מיני מודלים, פעם קצת מופשטים, אוקיי? לא בהכרח שהם מתארים בצורה כמותית את הכל בצורה נכונה, אבל הבנה זה כי הם כן נוכל. כן. אז אתה שאלת איך חשבנו על זה. אז אוקיי, אז אמרתי אני הגעתי מהצד של פיזיקה, אבל המנחה שלי בפוסט-דוקטורט הוא כימאי פיזיקלי עם הרבה ניסיון בספקטרוסקופיה ופוטוכימיה, והייתה לו אינטואיציה טובה שעוד פעם, למה זה? כמו שאמרתי, זה תהליך פוטוכימי שהוא יחסית פשוט. אוקיי? זאת אומרת, אני לא מערבב פה, אני לא לוקח חומר ומפרק אותו לשני תוצרים שונים. זה לא שיש לי איזשהו כמה מגיבים שאיכשהו מתרכבים ביחד, וזה תהליך שהוא יחסית מסובך.
זה תהליך שהוא נחשב יחסית פשוט, אוקיי? ובגלל שהוא יחסית פשוט, אוקיי? אז המחשבה הייתה שאם קורה שם משהו, יהיה לנו קל לזהות את זה. אוקיי, אז כן. כן, אני אגיד על זה עכשיו אולי איזה. אוקיי, אבל כמו שאמרתי, אז בעצם, עוד פעם, הקונספט הזה שאנחנו מזיזים או משנים את המצבים הקוונטיים ואת הרמות האנרגיה, מתוך זה בעצם משתנות התכונות של החומר, אז הוא, זה קונספט שהוא כללי לגמרי. אוקיי? כי כל התכונות של החומר, כל תכונה שהיא, תלויה באותם פרמטרים, אוקיי? או ברמות אנרגיה. אוקיי? אז אפקט אחר שהדגמנו, גם עם מולקולות אחרות, זה למשל, מה קורה לפונקציית העבודה של חומרים אורגניים כאלה, תחת אותו צימוד חזק. הפונקציית העבודה, זה בעצם, אם יש לי מין שכבה כזאת של חומר, כמה אנרגיה אני צריך בשביל למשוך אלקטרון החוצה. אוקיי? זאת אומרת, אני מפעיל איזשהו פוטנציאל, אוקיי? לא מקרין אור, אני בא, יש הרבה דרכים לעשות את זה, אחת זה לבוא עם איזשהו טיפ מאוד קרוב, להפעיל איזשהו הפרש פוטנציאלים, ולראות מתי אני מתחיל למשוך אלקטרונים החוצה, ואיזה זרם אני מקבל. אוקיי? זה נישוי שלא מערב אור בכלל, אוקיי? וכשעשינו אותו, אז ראינו שאם אנחנו נמצאים בתנאים של צימוד חזק, פונקציית העבודה משתנה. אוקיי? למה היא משתנה? כי פונקציית העבודה, אוקיי? למרות שלא מעורב שם תהליך של בליית אור, אוקיי, היא תלויה, בגדול, היא תלויה ברמת פרמי של החומר, ורמת פרמי של החומר בחומרים, במולקולות כאלה, תלויה, היא פחות או יותר יוצאת באמצע הבנגאפ. אוקיי, זאת אומרת, יש לי מצב יסוד, מצב מעורר, רמת פרמי היא איפשהו פחות או יותר באמצע. אז אם שיניתי את האנרגיה של המצב המעורר, רמת פרמי תזוז ביחד עם זה, ופונקציית העבודה גם השתנה. זה ניסוי שנעשה בכלל בלי אור. אוקיי, אז עוד פעם מדגים את העניין הזה שאני לא צריך את האור בשביל לקבל צימוד חזק. כן. הגודל של הקאביטי חוץ מהמרחק, אם אני עושה קאביטי של מטר על מטר, יהיה לו תכונות שונות, ניסו משהו כזה או ש... אז בדרך כלל אנחנו עובדים עם דגמים שהם נגיד 2 סנטימטר על 2 סנטימטר בשטח. לעשות קאביטי... אוקיי, זאת אומרת, לעשות שתי מראות כאלה במרחק של 150 ננומטר ולקבל את הדבר, זאת אומרת, לקבל אחידות באובי על טווח של מטר על מטר, טכנית זה, הייתי אומר, בלתי אפשרי, אבל, כמו שאמרתי, יש, הקטע הזה עם שתי המראות, אוקיי, זה לא דרך היחידה לדחוס אור לאזור קטן. יש גם דרכים אחרות, שאתה יודע, אולי טכנולוגית, אולי לא היום, אבל יכול להיות שמתישהו כן יהיה אפשר לקבל ממש משטחים מאוד גדולים ברמת אחידות גבוהה. אוקיי, נגיד משטחים כאלה, ננו חלקיקים שמסודרים ככה על איזשהו משטח. אוקיי, זה ככה אם חושבים על שימוש פרקטי בדברים האלה. אוקיי. אוקיי, אז יש הרבה דברים שאפשר לעשות את זה, לעשות עם הרעיון הזה. רק ככה, משהו שאנחנו עובדים עליו ככה, די ככה בתהליך, אוקיי, אבל מהרבה סיבות, אחת מהן זה. הרבה סיבות היינו בעצם רוצים לקבל את השליטה הזאת על התהליכים המולקולריים ברמה של מולקולה אחת, אוקיי? למה? כי אם יש לי הרבה מולקולות, אז הרבה מאוד אפקטים מתמצאים בצורה כזאת שאני לא יכול לראות אותם בכלל. אם הייתי יכול לעשות את זה במולקולה אחת, אז אפשר ללמוד הרבה, לקבל יותר אינפורמציה על איך בדיוק ההשפעה של הצימוד החזק קורית ברמת המולקולה. אבל בשביל זה אני צריך לקחת את הקוויטי הזה, אוקיי, ולכלוא את הפוטונים סביב מולקולה אחת באזור מאוד מאוד קטן של ננומטרים בודדים. הדרך, אחת הדרכים אולי מבטיחות לקבל מצב כזה, אני צריך בעצם לעשות, כמו הקוויטי הזה שעשוי משתי מרות, אני רוצה משהו כזה דומה, אבל על סקאלה ננומטרית. אוקיי, ואמרנו, אם אני רוצה לקווץ אור לסקאלה ננומטרית, אז חלקיקים מתחתיים נותנים לי את האפקט הזה, ובפרט אם אני לוקח שני חלקיקים
כאלה, ואני שם אותם קרוב אחד לשני, מרחק של כמה ננומטרים, אז אני מקבל ריכוז מאוד מאוד חזק של השדה בתוך האזור הזה, אוקיי? ואולי ככה אפשר להגיע לתנאים של צימוד חזק במולקולה אחת. אוקיי? עכשיו רק אני רוצה את שני החלקיקים האלה במרחק של 2 ננומטר, ואני רוצה את המולקולה שלי תפוסה פה בדיוק באמצע, אוקיי? אם אני... אין ממש דרך... לא, זה חלקיק, זה קטן, נכון? אני לא יכול לקחת את זה ולשים איפה שאני רוצה. אז אנחנו משתמשים ב... פה קצת משתמשים ב... אפשר להגיד בכימיה או ביולוגיה. אנחנו בעצם לוקחים חלקיקים כאלה, קושרים אליהם שרשראות קצרות של DNA, אוקיי? אנחנו בוחרים את השרשראות האלה ככה שזה ה-DNA יהיה קומפלימנטרי אחד לשני, אוקיי? זאת אומרת, בדיוק הבסיסים המשלימים, ואנחנו נותנים בעצם ל-DNA לעשות את העבודה, ולחבר את שני ה... לקחת זוג חלקיק... או לקחת שני חלקיקים כאלה, לקשור עליהם את ה-DNA, וה-DNA בעצם יחבר את שני החלקיקים האלה מעצמו. אוקיי? זה תהליך שנקרא self-assembly. מה שנחמד בדבר הזה, שאני יכול גם את אותה מולקולה, או את המין, הלינקר הזה שמחבר לי את שני החלקיקים ביחד, אוקיי? אז אני יכול אפילו לקנות אותו עם המולקולה צבע קשורה אליו, אוקיי? ואז בעצם התהליך הזה של self-assembly, בסופו של דבר, ייתן לי את הזוג חקיקים קשורים אחד לשני, ואת המולקולה בדיוק במקום שאני רוצה אותה. אוקיי? אז אנחנו עוד לא שמה, אבל אתם רואים, יש כזה תמונת מיקרוסקופ אלקטרונים של מה ש... של, של דבר כזה. אתם רואים, יש לנו פה דימר ופה ופה ופה. אוקיי? אז... ואתם לא רואים, אבל יש לי גם את המולקולות פה בפנים. אוקיי? אז החלקיקים האלה הם ב... קוטר של בערך 15 ננומטר. אוקיי, אז כמו שתיארתי את התהליך הזה פה, הוא, זה תיאור מאוד פשטני, אוקיי? בגדול, אם היינו עושים את זה ככה, אז הכל היה פשוט קורס לגוש אחד של המון חקיקים, זה מה שאנחנו לא רוצים כזה דבר. צריך לעשות את זה ככה בשלבים, בדרך קצת... קצת, כן, אבל אחרי שמשתלטים על התהליך ועושים אופטימיזציות, אז אפשר לקבל את זה. כן. איך אחרי זה מקפצים את האור בין שני הכדורים? אז כמו שאמרתי, הגודל החלקיקים הוא בערך 15 ננומטר, המרחק ביניהם זה ננומטרים בודדים, אז כל הדבר הזה הוא סדר גודל של 30, 40, 50 ננומטר. אוקיי? בגדול, אור באופן כללי, אם אני מרכז אותו עם עדשה, הכי הרבה שאני יכול לרכז אותו, זה פחות או יותר חצי אורך גל. אוקיי? לא יותר מזה. אוקיי? אז פשוט אני צריך לקחת את הדימר הזה, אוקיי? ולרכז עליו את האור. אוקיי? הוא יהיה ספוט מאוד מאוד גדול, אבל אני רוצה את החלקיק הזה בפנים. אוקיי? אז אני לא צריך להביא את האור, פשוט צריך לקחת את הזוג חלקיקים הזה, ולהקרין עליהם, לרכז שם את האור, בשביל למדוד את התהליכים שקורים בפנים. בסדר, אז ככה סתם, נגיד, סוג אחד מהדברים שאנחנו עושים. אז אני רוצה להגיד על זה, או ש... נעבור על זה מהר. אוקיי, אז אמרנו זה, שאנחנו מסתכלים על הפולריטונים האלה כאיזשהו חלקיק כזה, אוקיי, או שקרה קוואזי פרטיקל, שזה ערבוב של פוטון ואקסיטון. אוקיי, ומכל מיני בחינות, זה מעניין... לבדוק בכלל אם זה מתנהג כמו חלקיקים. אוקיי, עשינו איזה מין ניסוי כזה, התוצאות היו לנו ואחרים די מפתיעות. לקחנו את הדגם הזה, שכבה של המולקולות, אוקיי, אותם מולקולות TDBC שראינו קודם, בין שתי המרות, לקחנו את הדגם, אנחנו מקרינים אור עם קרן אור מקבילה, אוקיי, מקרינים על הדגם, אז הרבה מהאור מוחזר אחורה, כי יש שם המרות, אוקיי, אבל... מה שגילינו זה שגם חלק מהאור מתפזר בעצם להרבה מאוד כיוונים. אוקיי? זאת אומרת, זה מתפזר כמו שהאור שמגיע מהמנורה, פוגע במשטח הזה שהוא קצת מחוספס, הוא בעצם מתפזר. אוקיי? אוקיי, עכשיו, כמו שאמרתי, אם אני מודד בליעה, אז אני אראה שחסר לי אור בשני הפיקים האלה, איפה שהפולריטונים יושבים, ברמה של ה... זאת אומרת, באנרגיה של הרמות המצומדות האלה. אוקיי, ועשינו בעצם ניסוי של ספקטרוסקופת פיזור. במקום בליעה, אז אני מקרין אור, ואני רוצה להסתכל
כמה אור מתפזר לי ליתר הכיוונים, אוקיי, לכל הכיוונים, כפונקציה של אורך הגל. אז אם אני לוקח רק את השכבה של המולקולות, אוקיי, ואני עושה את המדידה הזאת, אז מה שאנחנו רואים, אוקיי, פה זה, זה אפס, זה הקו של האפס, אוקיי, מה שאנחנו רואים זה שיש פיזור של בערך 15, הסתברות של 15% פיזור, בדיוק איפה שהמולקולות האלה בולות. אוקיי, זאת אומרת, איפה שיש לי בליעה של פוטונים, איפה שהמולקולות בולות פוטונים, הן גם מפזרות פוטונים, בעילות די סבירה, 15%. אוקיי? זה בעצם, מכירים מאיזה? פיזור ריילי? נכון? מה זה פיזור ריילי? יש לי מולקולות באטמוספירה נגיד, מגיע פוטון, אוקיי? והוא פוגע ובעצם עובר פיזור אלסטי, שומר על האנרגיה שלו, פשוט הולך לכיוון אחר. ובגלל זה הצבע של השמיים הוא כחול. בגלל התלות של הפיזור ריילי באורך הגל. אז זה סוג של פיזור ריילי, אוקיי? רק שונה ממה שרואים בשמיים, אנחנו רואים בעצם איפה שם, בפיק בליעה של המולקולה, גם יש לי פיק של פיזור. אוקיי, עכשיו זה די טבעי, אוקיי, אם יש לי מולקולה כזאת, אוקיי? זה אובייקט פיזי, אוקיי, לבריאות, יחסית גדול, נכון? אוקיי, יש לי אובייקט פיזי, ואז אם פגע בו פוטון, אז זה לא כזה מפתיע שהפוטון הזה גם יכול להתפזר. אוקיי? בסדר? ואיפה שהמולקולה בולעת, זאת אומרת, איפה שהיא תעשה את האינטראקציה הכי יעילה עם האור, שם ההסתברות לפיזור תהיה הכי גבוהה. אוקיי? אבל אם אני שם את המולקולות האלה בין המראות, ואני אומר שנוצרות מין רמות פולריטוניות כאלה, זה לא, זאת אמרנו, זה מין פוטון כזה שאיכשהו עושה אינטראקציה עם הרבה כל המולקולות בתוך המבנה, ואנחנו מקבלים קווי בליעה, זה לא אובייקט פיזי אמיתי, נכון? זה קצת מוזר לחשוב על זה ככה, סופרפוזיציה של מצבים, של פונקציות גל, אוקיי, אבל כשעשינו את הניסוי הזה, אוקיי, בריכוזים הולכים וגדלים, אז ראינו שבעצם במקום לקבל פיזור בקו בליעה של המולקולות, אוקיי, אנחנו מקבלים פיקים של פיזור, בדיוק איפה שמופיעים קווי הבליעה של הפולריטונים. אוקיי? מה זה אומר לי? זה אומר שהפולריטונים האלה ממש מתנהגים כאילו הם אובייקט פיזי אמיתי. אוקיי? כאילו זה באמת משהו שבא פוטון, פוגע בו, מתפזר למקום אחר. אוקיי? מה שמעניין, כאן פיזור כזה רגיל, זה בעצם מולקולה אחת, או פעם יש לי הרבה, אבל כל אחת מהם בא פוטון, פוגע בה ומתפזר. הרמות האלה הפולריטוניות אמרנו שזה בעצם סופרפוזיציה של פוטון עם הרבה מאוד מולקולות. זה שאני רואה שהפיקים האלה זזים כשאני מגדיל את הריכוז של המולקולות, זה מה שאומר לי על זה שהצימוד הזה הוא קולקטיבי. אוקיי, יש לי צימוד בין הפונקציית גל של פוטון אחד לפונקציית הגל של הרבה מאוד מולקולות. ואם אני רואה פיזור מאותם רמות אנרגיה, זה כאילו הפוטון מתפזר בבת אחת, אוקיי, כאילו כל פוטון מתפזר בבת אחת מכמה עשרות אלפי מולקולות, אוקיי, בצורה קוהרנטית. אוקיי, זה מין, עוד פעם, לא קשור לכימיה, אבל זה תופעה מעניינת. אוקיי, מה כן קשור לכימיה, או תכונות של חומרים? אוקיי, אז דיברתי קצת קודם על התחום הזה של, נגיד, מקורות אור אורגניים ותאים סולאריים אורגניים, ויש הרבה דיווייסים אחרים, טרנזיסטורים שמבוססים על חומרים אורגניים. תחום שלם שנקרא אורגניק אלקטרוניקס, אוקיי, שבעצם אנחנו מסתכלים על אותם חומרים כאיזשהו סמי-קונדקטור כזה. אוקיי? ובעצם בונים היום הרבה דיווייסים שבמקום סמי-קונדקטור רגילים משתמשים במולקולות אורגניות. אוקיי? זה תחום מאוד, הולך מאוד מאוד חזק היום. הוא מאוד מבטיח כי נגיד חומרים אורגניים, תהליכי הייצור, אני פשוט יכול לעשות תמיסה של המולקולות האלה ואז כמו עם מדפסת, אני יכול להדפיס אותם, אוקיי? אני יכול להדפיס מין דיווייס אלקטרוני כזה, הם גם גמישים, אוקיי? אז אני יכול לעשות מסך גמיש, שעושים, נכון, מתחילים לצאת כאלה היום. אוקיי, אז יש לזה הרבה מאוד יתרונות. יש להם חיסרון, זאת לחומרים אורגניים, יש חיסרון אחד מאוד מאוד גדול. שהם לא באמת סמי-קונדקטורס. החומרים האלה לא נועדו להוליך חשמל.
אוקיי? והמוליכות שלהם היא הרבה הרבה יותר נמוכה מסמיקונדקטורס. אוקיי? ואם אני בונה מזה איזשהו דיווייס אלקטרוני, אני קצת בבעיה. אוקיי? ככה די הרבה פעמים מחביאים את זה, אבל זה המצב. אוקיי? ובעצם מה שחשבנו, זה אולי דרך הצימוד החזק הזה אפשר לשפר משהו בעניין הזה. אוקיי? ולמה חשבנו שאפשר לשפר? אז בעצם, אם אני הולך לחומרים האורגניים במקור, אוקיי? אז הסיבה שההולכה שלהם או תהליכי הטרנספורט הם היעילות היא נמוכה מאוד, זה בגלל שבעצם האלקטרונים או האקסיטציות המולקולריות קשורות מאוד חזק לכל אחת מהמולקולות. אז אם אני רוצה להעביר משהו דרך השכבה הזאת, אז בעצם האלקטרונים צריכים, יש תהליך שנקרא הופינג, אוקיי? במקום, נגיד, במתכת, אני לוקח אלקטרון, אני נותן לו מהירות, והוא יזוז איזשהו מרחק יחסית בחופשיות. פה בעצם האלקטרונים צריכים לקפוץ במין תהליך דיפוזיה כזה מהמולקולות השונות. אוקיי? ממולקולה אחת למולקולה השנייה, והתהליך הזה הוא מאוד לא יעיל. שוב, בגלל שהאלקטרונים קשורים, זאת, כל אלקטרון קשור יחסית חזק למולקולה שלו. אוקיי? אבל אם אני נכנס לתנאים של צימוד חזק, אז בעצם אני לוקח את הפונקציות גל של הרבה מאוד מולקולות, אוקיי? ומערבב אותם בצורה קוהרנטית עם הפוטון, והפוטון, אוקיי? פונקציית הגל של הפוטון, פרוסה על סקאלה של אורך גל ויותר, אוקיי? זאת אומרת, מכסה הרבה מאוד מולקולות, אוקיי? ומעבר לזה, פוטונים יכולים לנוע די בחופשיות. אנחנו מייצרים מצב כזה שהוא מזכיר קצת את הפסי הולכה. אוקיי? יש הקבלה בין הדברים. אוקיי? זה מין, לא יודע, קריקטורה כזאת. אוקיי? אז אנחנו לוקחים, האקסיטציות האלה, הרבה פעמים אנחנו קוראים לזה, זה אקסיטון. אוקיי? זה אלקטרון וחור שקשורים אחד לשני. אוקיי? אז זה הנה אקסיטון, ואז אני מרכיב אותו על הפוטון, והפוטון ייקח אותו לאן שאני רוצה. אוקיי, אז אקסיטונים לבד קשה להם לזוז בחומרים האלה, בגלל שהם מאוד לא מסודרים, אבל הפוטונים, היינו מצפים שברגע שאני קושר אותם לפוטונים, אז נקבל בעצם התקדמות וטרנספורט למרחקים גדולים. ואם זה נכון, אז בעצם אנחנו יכולים להגביר את התכונות ההולכה של החומרים האלה באולי 3 סדרי גודל ואולי אפילו יותר. ובעצם מה שרצינו זה לבדוק את השאלה הזאת. Okay? זאת, גם לראות האם אפשר לקבל טרנספורט למרחקים ארוכים, וממש לראות את התנועה, זאת, נגיד ככה, לבדוק האם פולריטונים באמת זזים למרחק ארוך, okay? אותם חלקיקים מעורבבים, ולמדוד את התנועה שלהם בצורה ישירה. Okay? אז בשביל לראות משהו זז, מה אני צריך? אם אני רוצה, לא יודע, למדוד תנועה של... אני רוצה לראות משהו זז. אז מה אני צריך? כן? או? איך אני... אז אחד אני צריך... אוקיי, אני צריך להעיר עליו. אני צריך מצלמת וידאו בגדול, נכון? אם אני רוצה, לא יודע, איכשהו לשמור את המידע על התנועה, אני צריך מצלמת וידאו. הבעיה שלפי המודלים התיאורטיים שהיו, אז הפולריטונים האלה, אם באמת זזים, זאת פעם, חצי מהם זה אור, נכון? אור זז במהירות האור, נכון? זה רק חלק מהם אור, אז הם לא זזים במהירות האור, אלא קצת יותר נמוך, נגיד פקטור של, נגיד, אזור 100 או כמה מאות, אוקיי? כי עדיין חלק מהם הוא, זה אקסיטציה בחומר, אבל עדיין, גם על פית ממהירות האור, זה מהר. אוקיי? אז אם אני רוצה לצלם משהו שזז מהר, אני צריך מצלמת וידאו מאוד מאוד מהירה. אוקיי? אין מצלמת וידאו כזאת בעולם. אז בגדול בנינו משהו כזה, אוקיי? או משהו שמתפקד כמו מצלמת וידאו מהירה. אוקיי? והרעיון הוא קצת דומה למה שדיברתי, מה שהזכרתי קודם, של ניסוי כזה של פאמפ פרוב. אוקיי? וזה הולך ככה, אני לוקח את ה... זה הדגם שלי. אוקיי? המולקולות בין המראות. עכשיו אני לוקח פולס מאוד קצר מהלייזר שלי, מפקס אותו לאזור קטן של מיקרון או שניים על הדוגמה. אוקיי? אז יש לי את הדוגמה הזאת.
מביא את האור לנקודה מסוימת, אני מייצר שם מעורר פולריטונים, אוקיי? עכשיו, מרגע שעוררתי אותם, אני רוצה לראות אותם זזים, אוקיי? אז בשביל לראות אותם זזים, אז אני מביא עוד איזה שהיא קרן אור מהצד, אוקיי? שהיא לא מפוקסת, היא רחבה, זה מכסה אזור מאוד גדול מסביב לעירור, ואני מחזיר את הקרן הזאת מהדגם, ועם מערכת של הדשות בעצם מעביר את התמונה, את המידע מכאן, למצלמה, ועכשיו אני מצלם. ועכשיו אני יכול בעצם לקחת תמונה כשהפולס הזה של הפרוב מגיע בדיוק ביחד עם הפולס של העירור, אוקיי, זה מה שנקרא זמן אפס, או שאני יכול לתת את העירור עם פולס אחד, לעשות איזה דילי קטן לפרוב עם אותה במה שזזה, אוקיי, זה נותן איזה דילי קטן, ואחרי איזה זמן הוא מוחזר מהדגם, מגיע למצלמה, ואז אני מצלם תמונה של מה קורה, איזשהו פרק זמן, איזשהו פרק זמן קצר, אחרי העירור, ואז אני משנה את הזמן, אוקיי? מרחיק עוד טיפה את הבמה, אוקיי? לוקח עוד תמונה, וככה אני יכול בעצם לאסוף תמונות כאלה של התנועה של הפולריטונים במרחב, אוקיי? אז בגלל שאנחנו שולטים על בעצם על המסלול של האור, אוקיי? עם אותה מראה שזזה קדימה אחורה, אנחנו יכולים לקבוע את המיקום של בצורה מאוד מדויקת, ודרך זה אנחנו שולטים על התזמון בין שני הפולסים האלה ברמת דיוק של עשרות פמטוסקנד, אוקיי, שזה מספיק לנו. אוקיי, אז בסדר, בסופו של דבר המערכת הזאת פועלת בעצם אפקטיבי כמו מצלמת וידאו שעושה 10 בחזקה 13 תמונות בשנייה. בסדר, מהר? אז בשביל זה נגיד, מספיק לי נגיד מיליון תמונות בשנייה. בשביל לראות כזה דבר, ועם אלקטרוניקה אני יכול נגיד לעשות מיליון תמונות בשנייה, מיליארד תמונות בשנייה. לא, באותו תד דיברו שהמצלמה שמידה פמטוסקנד, ממש כאילו היה מפרש רוג'ר. אוקיי, אז אני לא מכיר את התד הזה, יכול להיות זה. אז זה יכול להיות ש... נגיד ככה, אנחנו לא היחידים בעולם שיש להם מערכת כזאת. אוקיי? אבל בוא נגיד שאולי יש 10-20. אוקיי? 10-20 אנשים בעולם. זאת, לא, אוקיי. זה לא טכניקה שאנחנו המצאנו, אבל כל אחד צריך בעצם לבנות את הדבר הזה אצלו במעבדה לפי הצרכים שלו. אוקיי. בסדר, אז זה ככה הרעיון, ככה זה נראה במציאות. אוקיי? אוקיי, אז ככה המצלמה הזאת נראית, בעצם כל עדשה וכל מראה פה יש לה תפקיד. אוקיי, ואם אני לוקח שכבה כזאת של מולקולות, לבד, אוקיי, בעצם בלי המבנה האופטי קודם כל, רק בשביל לראות מה קורה. אוקיי, אז אם אני מצלם, אוקיי, אז זה הדוגמה שלי, אוקיי, זה השכבה. פה, לכאן ריכזנו את האור, אוקיי, וככה התמונה נראית בזמן אפס. אז אני רואה בעצם מקבל תמונה של מה התפלגות האירורים שיצרתי בדוגמה. אוקיי? זה בזמן אפס, ואם אני עכשיו משנה או מזיז את התזמון בין שני הפולסים, אז עכשיו אני רואה מה קורה ב-3 פיקוסקנד, 6 פיקוסקנד, 9 פיקוסקנד. אתם רואים, לא קורה פה הרבה, אוקיי? אבל הסיגנל הולך ודועך. אוקיי? אז זה נהיה יותר ויותר קטן. למה? כי האירורים האלה שיצרתי, יש להם זמן חיים של כמה פיקוסקנד, אז לאט לאט זה חוזר חזרה למצב היסוד והסיגנל נעלם. חוץ מזה לא קורה הרבה, בשביל לראות שלא קורה הרבה, אז כאילו נרמלנו את הסיגנלים בעצם לאותו גובה, בשביל לפצות על זה שהאירורים האלה לאט לאט הולכים ונעלמים. אוקיי, ואנחנו רואים שהצורה פחות או יותר נשארת אותו דבר. אוקיי, זאת אותם אירורים מולקולריים, אוקיי, בגלל שטווח התנועה שלהם הוא מאוד מאוד קצר, הוא כמה ננומטרים, אז בסקאלה שאנחנו יכולים לראות פה, אנחנו לא רואים שום דבר שמשתנה. אוקיי, וזה היה די צפוי. אם אני עושה את אותו ניסוי אבל תחת תנאים של צימוד חזק, אז מה שאנחנו רואים זה שעוד פעם, בזמן אפס אנחנו מעוררים את הפולריטונים באזור הזה, ותוך כמה פיקוסקנד, אז פתאום מופיע סיגנל פה בצד. או לא פתאום, בהדרגה. אוקיי?
מה שזה אומר לי זה שהפולריטונים שהכנסתי כאן, שעוררתי במרכז, לאט לאט כפונקציה של הזמן, זזים הצידה ומגיעים למקום שהאור לא היה בו בת. זאת אומרת, אותו עירו, אותו קרן עירו, בכלל לא פגע בהם. כן. אז בגדול, אוקיי. זה משהו שיותר קשור בדרך שאנחנו מודדים מאשר המערכת הפיזיקאית עצמה, כי אם יש לי את המשטח הזה ואני מעורר את הפולריטונים האלה, נגיד מלמעלה, אז עכשיו אני מצפה, בגלל שהמערכת היא איזוטרופית, אני מצפה שיהיה לי תנועה לכל הכיוונים. אוקיי? הדרך שאנחנו מודדים את זה, אוקיי? אפשר אולי אחר כך להיכנס יותר לפרטים, בעצם, או השיטה הזאת של הפאם פרוב, אוקיי, נחזור ככה אחורה, אז אתה רואה, הקרן הזאת בעצם פוגעת בזווית בדגם, אוקיי? וזה אומר שהיא באה באיזשהו כיוון ביחס לדוגמה. אוקיי? והכיווניות הזאת זה מה שמגדיר את הכיווניות שאנחנו רואים פה. אוקיי? אז כאילו אנחנו מייצרים פולריטונים שזזים לכל הכיוונים, אבל אנחנו רק יכולים לראות חלק מהם, כאלה שזזים רק, כאלה שזזים בכיוון הזה. אוקיי? אבל את התנועה אנחנו יכולים באמת לראות, אז אנחנו באמת רואים שיש הגברה של הטרנספורט מכמה ננומטרים לכמה מיקרונים, זה שלושה סדרי גודל, שזה כבר טוב, ומעבר לזה, גם ברגע שיש לי את התמונות האלה, אז אנחנו יכולים בעצם להגיד מה מהירות התנועה שלהם. נכון? אם אני רואה משהו זה, אז אני מודד משהו ממש תוך כדי תנועה, אז אני יכול לפחות לקבל איזושהי הערכה למה המהירות, והמהירות היא... יצאנו פחות או יותר חצי מיקרון לפיקוסקנד, שאם אני מתרגם את זה, אז כמו שאמרתי, זה בערך חלפית ממהירות האור. אוקיי, אז בעצם היה פעם ראשונה שראינו את התנועה, ושאנחנו מדדנו בצורה הכי ישירה שאפשר, מה המהירות התקדמות של אותם חלקיקים. ובעצם מה שאנחנו, אפשר להגיד, השלב הבא של העבודה הזאת, זה בעצם להסתכל ממש על מה קורה, לתנועה של נושא מטען, להשתמש בטכניקה דומה, בשביל להכניס מטענים במקום מסוים, אוקיי, אלקטרונים או חורים, אוקיי, ולעקוב כפונקציה של הזמן אחרי התנועה שלהם, ומתוך זה להבין ברמה המיקרוסקופית מה קורה לתכונות ההולכה החשמלית תחת תנאים כאלה של צימוד חזק. אוקיי, וברגע שאנחנו נבין את זה, אז אנחנו נדע בצורה יותר טובה איך להשתמש באפקט הזה בשביל בעצם להנדס תכונות הולכה חשמלית של חומרים. אבל לא בצורה הרגילה, אלא דרך צימוד חזק. אוקיי, אז יש לי איזה הצעה. עכשיו, נמשיך עוד איזה רבע שעה, אוקיי, ואז אנחנו נגיע לסוף. אוקיי, ואז נסיים. אוקיי? אחרונה לצימוד החזק הזה, ומה אנחנו עושים איתו. אוקיי, אז גם, אני חושב שזה יגיע, יורם יגיע לזה בהמשך הקורס, ובעצם מה שדיברנו עד עכשיו, הצימוד החזק הזה, זה בעצם הסתכלנו או התאמנו את הרזוננס האופטי למה שנקרא מעברים אלקטרונים בחומר. אוקיי, זאת אומרת, יש לי מצב יסוד ויש לי מצב מעורר, של האלקטרונים מסביב למולקולה, וכשאני מאיר באורך הגל המתאים, אז בעצם אני מקפיץ את האלקטרון ממצב אלקטרוני אחד למצב אלקטרוני אחר. אוקיי? והאנרגיות שמה מתאימות פחות או יותר לפוטונים בתחום הנראה. אוקיי? כמו באטום מימן. בסדר? כמו שאמרתי, מולקולות זה לא, זה קצת יותר מורכב מאטום מימן. אפילו אם אני מסתכל על מולקולת H2 כזאת, אוקיי? אז חוץ מהתנועה של האלקטרונים מסביב לגרעינים, אוקיי? אז יש למולקולה הזאת, יש מה שנקרא ויברציות. אוקיי? כי יש לי את שני הגרעינים האלה של מימן, שני פרוטונים, קשורים אחד לשני, אוקיי? בקשר כימי, אבל הקשר הכימי הזה, או המרחק ביניהם, אני יכול לחשוב על זה כמו שתי מסות שמחוברות בקפיץ. אוקיי? אז יש לזה איזושהי תדר למולקולה הזאת, או לקשר הכימי הזה, יש איזשהו תדר ויברציה, אוקיי? שזה ממש תנועה של הגרעינים אחד ביחס לשני. והתדרים האלה, אוקיי, אם לוקחים בחשבון את המסות והכל, זה מתאים מבחינת האנרגיה לפוטונים
מה שנקרא מיד IR. אוקיי? זאת אומרת, אינפרה אדום אמצעי. אוקיי? מדובר אורכי גל של, נגיד, בין 3-10 מיקרון, פחות או יותר. אוקיי? ובעצם ספקטרוסקופיה בתחום אורכי גל הזה, זה כלי קלאסי בשביל בעצם ללמוד על הקשרים הכימיים בתוך מולקולות. אוקיי? ולכל קשר כימי יש את התדר האופייני שלו. אוקיי, אז כמו שאמרתי, מעבר למעברים האלקטרונים במולקולות האלה, אז בעצם גם בתוך, נגיד, המצב היסוד האלקטרוני, אוקיי, זה לא רמה אחת, אוקיי, כמו שאמרתי, מולקולה זה לא מערכת שתי רמות עם מצב מעורר, מצב יסוד, מצב מעורר, בעצם כל אחת מאותן רמות אלקטרוניות מורכבת בפנים מהמון המון מצבים ויברציונים, שזה פשוט התנועה של הגרעינים אחד ביחס לשני. אוקיי? ומרחקי האנרגיה פה הם קטנים בערך בסדר גודל, לעומת אלה. אוקיי? אז כמו שאני לוקח את המעברים האלה שקורים בתחום הנראה, ואני מצמד אותם, מביא את סלם צימוד חזק למבנה אופטי עם רזוננס בתחום הנראה, אוקיי, אז אנשים לפני כמה שנים בעצם התחילו לחשוב בעצם למה לא לקחת את המעברים האלה שקורים באינפרה אדום ולעשות להם צימוד חזק למבנה שיש לו רזוננס באינפרה אדום. אוקיי? עוד פעם, עוד משהו שהוא שונה בין אטומים למולקולות. אוקיי, או בין הניסויים הראשונים לניסויים שעושים היום. אוקיי, אז כן, אז כמו שאמרתי, אז אוקיי, האירורים האלה אנחנו קוראים לזה אקסיטונים, וכשאנחנו נכנסים לצימוד חזק, זה אקסיטון פולריטון. אם אני לוקח את המודים הוויברציונים האלה ומכניס אותם למצב של צימוד חזק, אז נתנו לזה את השם וייברו פולריטון. אוקיי, אז זה היה את הרעיון, וביחד עם הרעיון, אז גם באה הדגמה. אוקיי, אז לקחו פולימר. אוקיי, אז פולימר זה שרשרת כזאת מאוד ארוכה של הרבה, שהיא בעצם איזושהי יחידה שחוזרת על עצמה הרבה פעמים בתוך איזו שרשרת כזאת, ובעצם לקחו, יש פה איזשהו קשר כימי בין אטום מימן ואטום פחמן לאטום חמצן. אוקיי, יש לי את הקשר הכימי הזה עם איזשהו תדר ויברציוני אופייני. אוקיי, רואים אותו פה. אוקיי, אז זה קורה באינפרה אדום, מדברים לא באורך גל, אלא באינברס וייב נאמבר. אוקיי, לא חשוב. אוקיי, אז זה קורה באיזשהו תדר. שמו, עוד פעם, מבנה כזה של שתי מרות, שמו את הפולימר בפנים, ובעצם הראו שהקו הוויברציוני הזה, עוד פעם, מתפצל לשני מצבים פולריטונים. אוקיי, זה לא כזה מפתיע, אוקיי, אבל עוד פעם, היה צריך להדגים שבכלל אפשר להגיע לתנאים האלה, גם עם מעברים ויברציוניים. אוקיי? עכשיו, למה זה טוב הדבר הזה? אוקיי, למה זה מעניין? אז הצימוד החזק הזה של המעברים האלקטרוניים, כמו שראינו, יכול להשפיע על תהליכים פוטוכימיים. אוקיי? זאת אומרת, תהליכים שקורים דרך, או שאיכשהו קשורים לאקסיטציות אלקטרוניות. אבל בעצם רוב הכימיה קורית במצב היסוד של החומרים. אוקיי, okay, כימיה רגילה, כזאת שלא משתמשת באור. אותם חומרים, מערבבים אותם בפנים במבחנה ומגיבים איכשהו. הכימיה שקורית שם היא לא קשורה במצבים האלקטרונים, okay, אלא כל ההתנהגות תלויה במצבים הוויברציונים פה. Okay? אז אם אני משנה את אותם מצבים ויברציונים, okay, אז זה הופך את האפקט הזה, או זה אומר שהוא לא משהו שהוא פרטי לפוטוכימיה, אלא הופך אותו לכללי לכימיה בכלל. אוקיי, אז זה היה המוטיבציה מאחורי העבודה הזאת, ואז זה ממש ממש בקצרה. אז הראו, זה עבודה, הראו בעצם את ההשפעה על כימיה, והדגמה משהו שפורסם בסייאנס ממש לפני חודשיים. אוקיי, משהו נחמד. עוד פעם. אוקיי, כמו שאמרתי, אני לא כימאי, אבל בואו נסתכל על זה בצורה הכי פשוטה. יש לי איזושהי מולקולה, אוקיי? שאתם איזשהו מבנה, ותחשבו שיש חלק מרכזי, אוקיי? ויש שתי ידיים, אוקיי? בסדר? בצורה הכי קרטונית שאפשר. אוקיי, אבל שתי הידיים האלה הם לא אותו דבר, אוקיי? זאת אומרת, בשני הצדדים זה לא בדיוק אותו דבר, זה לא סימטרי, אוקיי? אז יש לי קשר
קשר כימי עם ויברציה מסוימת בצד הזה, ליד הזאת, וקשר כימי עם ויברציה אחרת בצד, ביד הזאת. אוקיי? ואם אני לוקח את המולקולה הזאת ומערבב אותה עם החומר המתאים, אז או שטיפול יד שמאל, או שטיפול יד ימין, לא שתיהם ביחד. לכל אחד מהדברים, לפירוק בצד שמאל או בצד ימין, יש איזושהי הסתברות. אוקיי? הסכום של ההסתברויות הוא אחד, יש איזושהי הסתברות שזה יקרה או שזה יקרה. אוקיי? יש איזשהו יחס בין אפשר להגיד, כמות התוצר שאני מקבל מסוג אחד או מסוג שני. אוקיי? וזה משהו שנקבע עוד פעם מתוך המבנה של המולקולה והרמות הוויברציוניות שם והכל, וזה משהו נתון. אוקיי? בסדר, אפשר לחשוב על זה כאילו אני מתחיל במצב הזה, אוקיי? באיזשהו מצב כזה חצי מינימום לוקלי כזה של איזשהו פוטנציאל אפקטיבי. אוקיי? ועכשיו אני יכול או לעבור, זאת, יש לי פה מחסום פוטנציאל מצד אחד, מחסום פוטנציאל מצד אחר, מהצד השני, ואז אני יכול או ליפול למצב אחד, או לקבל תוצר אחד, או לקבל תוצר שני. אוקיי? ובעצם כל התהליך הזה וכל החלוקה או ההסתברות לעבור לפה או לפה, תלויה במבנה של המשטח פוטנציאל הזה. ואז הם הראו שאם אני לוקח את אותו תהליך, ואני שם אותו עכשיו בתוך קוויטי כזה, שמותאם, הרזוננס האופטי שלו מותאם או לתדר הוויברציוני של הצד הזה, או לתדר הוויברציוני של הצד הזה, אז אני יכול עכשיו לשנות את היחס בין שני התוצרים האלה. אני יכול לשלוט בו. אוקיי? מה זה אומר? זה אומר שאם יש לי איזשהו תהליך כימי, שיש לו כמה תוצרים, אבל רק אחד מהם מעניין אותי, רק אחד מהם אני יכול, או רק אחד מהם, לא יודע, מועיל לי באיזושהי צורה, אבל הוא יוצא בכמות מאוד קטנה, וכל היתר זה כל מיני תוצרי לוואי שאין לי מה לעשות איתם. עכשיו, אם אני אתכנן את המבנה האופטי בצורה נכונה, אולי אני יכול להגביר את הנצילות של התהליך. אוקיי? עד שנגיע לשם יש עוד הרבה זמן, אבל לפחות ברמה הקונספטואלית הם הראו שזה אפשרי. אוקיי? אוקיי, וזה בעצם אחת מהתוצאות של אותו, שקרב, vibrational strong coupling, או צימוד חזק לוויברציות. אוקיי? אז מה שאני, הדבר האחרון שאני רוצה לספר לכם פה, אז החלטנו קצת להמשיך עם הקו הזה. זאת אומרת, למה לעצור באורכי גל של מיקרונים או בתחום האינפרה אדום? אפשר ללכת לתדרים עוד יותר נמוכים. אוקיי? מה שנקרא קרינת טרה-הרץ. טרה הרץ, האורך גל זה חצי מילימטר פחות או יותר, או תחום בין, נגיד, עשירית מילימטר לכמה מילימטרים. אוקיי, זה קרינת טרה הרץ. זה עוד אנרגיות יותר נמוכות מהאינפרה אדום. ואנחנו מוצאים שהרבה מאוד חומרים בטבע, יש להם גם ויברציות או רזוננסים ויברציונים כאלה בתחום הטרה הרץ. אוקיי? זאת אומרת, במקום התחום של האינפרה אדום, זה בתחום הטרה הרץ. זה אנרגיות מאוד, מאוד נמוכות. בדרך כלל אותן ויברציות שקורות בתדרים מאוד נמוכים, זה כבר לא ויברציה של איזשהו אטום אחד ביחס לשני בתוך המולקולה, זה לא איזשהו קשר כימי אחד, אלא זה איזושהי מין תנועה קולקטיבית כזאת של המולקולות אחת ביחס לשנייה. אוקיי, נגיד תחשבו על פולימר כזה, ועכשיו כל התאי יחידה של הפולימר, עכשיו עושים איזושהי ויברציה זה. כזאת, קצת דומה לפונון. אוקיי? בגלל שזה מין ויברציה שיש בה הרבה מאוד מולקולות, זאת אומרת, מולקולות גדולות שנעות אחת ביחס לשנייה, המסה גדולה, אז התדר הוא נמוך. אוקיי? ואותן ויברציות, או אותם אופני תנודה קולקטיביים, אוקיי? אחראים לא על קשרים כימיים, אלא על הרבה תכונות, מה שנקרא, תכונות מורפולוגיות, של מבנים גדולים. אוקיי, למשל, איך חלבון התקפל. אוקיי, או משהו שהראו, זה למשל התכונות מכניות של פולימרים. אוקיי, אותן ויברציות קולקטיביות כאלה משפיעות על התכונות המכניות של הפולימר. אוקיי? אז אולי אנחנו יכולים גם את התכונות האלה איכשהו לצמד אותם למבנה מתאים ולעשות מניפולציות על תכונות מבניות של חומרים. אוקיי? אז זה מה ששאלנו את עצמנו. ובשביל לבדוק בכלל אם אפשר לקבל צימוד חזק,
אז בחנו, אוקיי, זה לקטוז, אוקיי, אותו לקטוז, לקטוז זה סוכר שיש בחלב, נכון? ויש אנשים שאלרגיים לזה, אוקיי, אז אותו, בדיוק אותו חומר, אם לוקחים את הסוכר הזה, מוצאים אותו חוצה מהחלב, ונותנים לו להתגבש, אוקיי, אז אנחנו מקבלים מין גבישונים כאלה קטנים, אוקיי, זה מולקולות לקטוז, אוקיי, אתם רואים, זה גם משהו די מסובך, אוקיי, והמולקולות האלה בעצם מסתדרות ויוצרות איזשהו גביש כזה, שאתם רואים פה את רואים את המבנה הגבישי, אוקיי, וכשעושים, מודדים לזה את הספקטרום בליעה בתחום הטרה-ארץ, אז אנחנו מוצאים שיש קו בליעה מאוד חזק, בערך בחצי טרה-ארץ, אוקיי, והראו בסימולציות וניסויים שבעצם הקו הזה, אוקיי, הקו, הוויברציה הזאת בתדר של חצי טרה-ארץ, אוקיי, מתארת בעצם תנועה קולקטיבית של המולקולות בגביש המולקולרי הזה. אוקיי, עוד פעם, אני לא מדבר על ויברציה פנימית כזאת בתוך המולקולה, אלא המולקולות שמסודרות לאיזשהו גביש, פשוט זזות אחת ביחס לשנייה. אוקיי, אז יש לי איזה מין תנועה כזאת שהיא מסונכרנת בין כל המולקולות. אוקיי? זה הקו הזה. אוקיי, אז לקחנו את הגבישונים האלה, זה בא בהפקה, דחסנו את זה לעשות שכבה דחוסה מאוד של אותן מולקולות, ושמנו אותן פה בין שתי מראות, עשינו שתי שכבות זהב על זכוכית, אוקיי, ושמנו את שתי המראות האלה ככה. אוקיי, עכשיו זה הניסוי פה, תכלס זה הרבה יותר פשוט, כי אמרנו אורך הגל זה נגיד חצי מילימטר, אוקיי, זה אומר שהמרחק בין המראות הוא בערך רבע מילימטר. אוקיי? לשים מראות במרחק רבע מילימטר אחת ביחס לשנייה, זה הרבה יותר קל לעשות, מאשר לייצר משהו שמרחק של 150 ננומטר. אוקיי, אז עשינו את המבנה הזה, עוד פעם, קוויטי כזה, שתי מראות מישוריות עם החומר בפנים, ואז עשינו מדידות ספקטרוסקופיות של המערכת הזאת. אוקיי, איך זה נעשה? אנחנו לוקחים בעצם, משתמשים בלייזר גדול, אוקיי, ומאוד חזק, מכניסים אותו לתוך איזשהו גביש, ומתוך זה אנחנו מקבלים בעצם פולס מאוד מאוד קצר של טרה ארץ, אוקיי, ככה, מה שנחמד בטרה ארץ, בגלל שהשדה מתננד רק 10^12 פעמים בשנייה ולא 10^15 פעמים בשנייה, אז אנחנו יכולים ממש למדוד את הצורה של השדה החשמלי כפונקציה של הזמן. אני לא אכנס עכשיו בדיוק איך אנחנו עושים את זה, אבל אפשר. אוקיי, אז אתם רואים שיש פה משהו, מחזור הוא בערך שתי פיקו שניות, אז אחד חלקי זה חצי טרה ארץ, ובעצם יש לנו פה בעצם פולס, שמה שנקרא סינגל סייקל פלס. אוקיי, זה מחזור אחד ואז השדה נעלם. אוקיי, אנחנו לוקחים, אז אם יש לי פולס מאוד קצר בזמן, אז מה זה אומר על הספקטרום שלו? שיש לי הרבה מאוד תדרים שם, נכון? יש לי בעצם פולס עם רוחב ספקטרלי גדול, ואת כל התדרים האלה עכשיו אני שולח לתוך המבנה שלי, ומודד מה עובר בצד השני. אוקיי, אז אם אנחנו מסתכלים קודם כל בלי המולקולות האלה בפנים, אלא רק שתי מראות כאלה, מספיק דקות בשביל שקצת אור יוכל לעבור ביניהם. אוקיי, אז מה, אם אנחנו מסתכלים, עוד פעם, מודדים את השדה כפונקציה של הזמן, אז אנחנו רואים איזה מין התנהגות כזאת. אוקיי, התנהגות הזאת, זה, אמרנו שהמבנה הזה מתנהג כמו רזונטור, נכון? יש רזוננס אופטי כזה, או רזוננס אלקטרומגנטי. זה כמו פעמון, נכון? עכשיו לקחתי את הפעמון הזה, נתתי לו מכה, אימפולס מאוד קצר, נכון? ומה שאני רואה זה את התנודות של הפעמון הזה, אוקיי? בתדר רזוננס שלו ומדוחות אקספוננציאלית בזמן. אוקיי? אין בזה שום דבר מפתיע, אבל לפעמים זה יפה לראות את המשוואות שאנחנו יודעים לפתח, רואים, לראות את זה באמת קורה במעבדה. אם אני לוקח את הסיגנל הזה ואני עושה לו טרנספורם פוריה, זאת אומרת, אני מחפש איזה תדרים נמצאים בפנים, אז בעצם אנחנו מוצאים שיש כאן איזשהו אוסף דיסקרטי כזה של תדרי רזוננס, שהם בדיוק מתאימים לכפולות של המרחק בין שתי המראות. אוקיי? אז יש לנו, במקרה הזה, אנחנו רואים ארבעה רזוננסים אופטיים, ואנחנו מכוונים את המרחק בין המראות, ככה שהרזוננס האופטי הזה, מה שנקרא, יש לנו, זה כאילו מוד ראשון, מוד שני, מוד שלישי, מוד רביעי, אנחנו לוקחים את המוד השני ומכוונים אותו אל קו הבליעה, של המולקולות. אוקיי? ברגע שאנחנו
אוקיי? ואז שמים את המולקולות האלה פה בפנים, וכשאנחנו מועדים את הספקטרום עוד פעם, אז אנחנו רואים שהקו הזה, אוקיי, הרזוננס האופטי, עוד פעם מתפצל לשניים. אוקיי? זאת אומרת שקיבלנו באמת את הפיצול הזה, את הצימוד החזק, בין הרזוננס האופטי לרזוננס המולקולרי. אוקיי? אז אנחנו מקבלים פה את הפיצול, אבל אני יכול להסתכל כאן מה קורה בזמן, מה שאני לא יכול לעשות עם אור נראה. עם אור נראה, אנחנו לא מסוגלים לעקוב אחרי השדה בזמן, פה כן אפשר לעשות את זה. כשאנחנו עושים את זה, אז אנחנו רואים התנהגות כזאת, אוקיי? שזה שונה מאוד ממה שיש לרזוננס האופטי לבד. מה אנחנו רואים פה? מה? זה כשיש לי את שתי המראות עם המולקולות ביניהם, אוקיי? תחת התנאים של הצימוד החזק. אוקיי, עכשיו מה אנחנו רואים פה? אני צריך להיזכר כמה או בשקפים שהיה בהתחלה. אמרנו שבתהליך הזה של הצימוד החזק, בעצם האור עובר מהמולקולות, אלא הוא עובר להיות בין אקסיטציה בחומר לקרינה אלקטרומגנטית שתפוסה בין שתי המולקולות, ועכשיו הפוטונים עוברים מפה לפה בצורה מחזורית. כל פעם שהפוטונים נמצאים בצורה של קרינה אלקטרומגנטית בקוויטי הזה, המראות הן לא מושלמות, אז קצת האור יכול לצאת החוצה. אוקיי, וזה בדיוק מה שאנחנו רואים פה. אנחנו רואים, אוקיי, רואים את האוסילציות של השדה, אבל כל פעם שהאור נמצא בצד של הקוויטי, קצת יוצא החוצה, ואז זה חוזר לתוך המולקולות, אז אני לא רואה כלום. אוקיי, ועוד פעם, יוצא החוצה אל הקוויטי וקצת נפלט החוצה. אוקיי, אז מה שאנחנו רואים פה, הפעימות האלה, אוקיי, זה ממש העברת האנרגיה המחזורית בין המבנה האופטי לבין המולקולות. אוקיי, וזה התצפית הכי ישירה שיכולה להיות לתהליך של הצימוד החזק. ממש רואים את זה קורה. אוקיי? בסדר, אז זה ממש משהו ככה מהזמן האחרון. הראינו שאפשר לקבל עם חומרים כאלה שיש ויברציות בתדרים מאוד נמוכים, אפשר לקבל את התופעה של הצימוד החזק, ובעצם ההמשך של הכיוון הזה, זה עכשיו לראות מה הצימוד החזק הזה עושה באמת לתכונות מכניות או לתכונות מורפולוגיות של הרבה מאוד חומרים, פולימרים, חומרים, כל מיני חלבונים, איך שהם מתקפלים. ל-DNA גם יש כל מיני ויברציות כאלה בתחום הטר הארץ, אז זה מעניין לראות מה יקרה שם. אוקיי, אז כמו שאמרתי, זה היה הנושא האחרון. וככה סיכום של מה שדיברנו היום, אז בעצם אנחנו לוקחים את האור, אנחנו דוחסים אותו לנפח מאוד קטן, וברגע שאנחנו עושים את זה, אנחנו מגבירים את האינטראקציה בין האור לחומר, במידה רבה עד כדי כך שאנחנו נכנסים לצימוד החזק הזה, שכמו שאמרנו, זה בעצם איזושהי אינטראקציה הפיכה וקוהרנטית בין האור לחומר. ברגע שאנחנו עושים את זה, אנחנו מקבלים מצבים קוונטיים חדשים, אותם פולריטונים, אנחנו מקבלים הזזה ברמות האנרגיה, בזמן חיים, וגם אם משתנה זמן החיים, אז כל הדינמיקה המולקולרית משתנה. Okay, וברגע שאנחנו עושים את זה, זה בעצם נותן לנו איזשהו כלי חדש לשלוט על ריאקציות כימיות, תהליכים כימיים שונים ומשונים שקורים בתוך מולקולות, להגביר תהליכי הולכה של חומרים אורגניים, איך מולקולות עושות אינטראקציה אחת עם השנייה, לא דיברתי על זה היום, אבל בדרך כלל יש כל מיני תהליכים שמולקולות עושות אינטראקציות אלקטרומגנטיות אחת עם השנייה, ובדרך כלל קוראים על מרחקים של כמה ננומטרים, אז עם מערכת מאוד דומה לדבר הזה, אז בעצם הראינו שאפשר לקבל אינטראקציה בין מולקולות שמרוחקים מרחק של 200 ננומטר אחת מהשנייה, על סקאלה מולקולרית זה אינסוף. אז הראינו שאפשר לעשות את זה, וכמו שאמרתי, הראינו גם שאפשר לשנות את המודים הוויברציוניים של חומרים מולקולריים, כאלה חומרים אורגניים, ודרך זה אולי לשנות את התכונות המורפולוגיות של החומרים. כן. ואולי הדבר הכי חשוב שלומדים מכל הסיפור הזה, זה שאם אנחנו מחברים בעצם פיזיקה, אפשר להגיד מוכרת ופיזיקה, לא הייתי אומר קלאסית כי זה קוונטית, אבל קלאסית במובן הנכון, עם כימיה אז בעצם אפשר לקבל אפקטים חדשים ומעניינים, ואפשרויות חדשות,
דברים אחרים שלא דיברתי עליהם, קצת אופטיקה לא ליניארית, עדיין אני עובד על זה קצת. תחום של פלזמונים, שזה תחום שלם, שאנחנו גם קצת נוגעים בזה, ופרסומת לעצמי, יש... כן, כן, אם מי שמעוניין בפרויקטים או דברים, לשמוע דברים מעניינים, מוזמן לפנות אליי, והאנשים בקבוצה שלי, את הדר אולי אתם מכירים כי סטודנט לפיזיקה, יתר כימיה, כימיה חומרים, וזהו, ובזה הגעתי לסוף, אז תודה לכם, ואם יש שאלות אז אני אשמח.